עתיד שם בקר מחלק שבריאות. הוא בדרך ברמה לדמות. אישור סלחנו. כן, אישור. רגע, אישור כי... סיכום ישיבת המליאה הקודמת, אם יש להם אישור הערות, זה הזמן. ואנחנו עדכונים. אוקיי, אז העדכונים שאנחנו נמצוא, לפני ששוקי מגיע, על יום יממה בחיי, יממה עוצרת נשימה, תרתי משמע, בחיי בית הספר התיכון. מה זה נהל עשן? כן, שהודיעו לנו שעקב הגדלת עליית הסוציו-אקונומי, יורדים תווים ותקלים 3.5 מיליון שקל מתקציב החטיבה העליונה, בית ספר. זה ללא ספק, אני לא רוצה להגיד גזירת מוות, אבל ברור שאנחנו על זה יוצאים, לא פותחים שנת לימודים, וכל זה רע מאוד. לזכותו של קצר, לזכותו של מנכ״ל החדש, אבו עד, לעצמו ראש רשות, מבין מהר מאוד את העניין. החבר'ה שלא עבדו על פי הנהלים של משרד החינוך, אין פה בכלל לביקוח. אז מה עושים? משנים את הנהלים, אז הוא לקח על עצמו משנה את הנהלים. אנחנו צריכים לקבל את זה בכתב, ואז אנחנו רוצים מכתב תודה יפה. אבל זה דוגמה באמת למחירים המאוד ברורים. אבל את זה אני מקווה שעברנו. יש לעלייה כל הזמן מחירים, כל עוד קורים, כמו שהבטחת לנו, אנחנו לא יכולים ליהנות מהם. מאיר, אני לא מדבר על המענקים. רק אולי נציין שאנחנו שייכים ליחד עם עוד, יחד עם אריאל, מבו חרמון, נקרא, ויגן יבנה, הגשנו עתירה נגד הממשלה, משרדיה, במרכז השלטון המקומי, בין המשיבים, כנגד ה... כנגד ההתעללות ב... באשכול 7, נגיד ככה. אתה כמר את של העתירה? אתה מוכן לתת לך? כן, שאני בא. לא, זה לא פה שזה. עתירה, אבל בגלל. כן, כן. זה לא נגד ההחלטה של האשכול, אלא על ההתאמרות ב... החיבור של בין, כן, על המסקנה. וגם וגם, וגם נגד הסטטיסטיקה. שם עשה גם שעושה בגלל מעשה עם הדבר הסטטיסטיקה, שבא, גם נגד הסטטיסטיקה, אבל זה כנראה לא נגשה לאור מקומנו ברצף, וגם נגד ההשפעה, ריבוי ההשפעה, בגלל שהמדד הרשותי עדיין לא תיקח. יש פה בעיה, כן, מורידים את היכולת, את המשאבים, בלי יכולת לקבל כנגד, ההיגיון הפשוט אומר, יש לכם תושבים חזקים, גברו מהם, ניסים, שכר לימוד, ככה לא עוברים. בינתיים יש צווי ביניים וכל מיני, זה לא נגמר. זה יושב, ודאי לא זרקו אותנו מכל המנגבות, עדיין. ניהול בית הספר היסודי, ענת מסיימת, יוצאת לפנסיה, יודיעה, יצא מכרז של משרד החינוך, מי שבוחר מנהלת בית ספר, מנהל בית ספר, משרד החינוך. התייעצות עם הרשות, יצא מכרז, יש מועמדים. ממתי זה? ממתי? כאילו... לשנה כבר לימודים הקרובה. אנחנו צריכים שיקרו לנו. אתה משתתף בו. ממש לא. ממש לא. ולא רק שזה, יש לזה השפעה על 15 שנים הקרובות פה. אין שום מורדות לקטור. בסדר, אבל... אבל אני רוצה לדבר על... אבל אתה רוצה לשתף אותך בשיחה שהייתה? כן. לא אותו, זה אותו. לא. שאלתי עכשיו על ידי שלושה אנשים, למה מועצת החינוך למשל, לא בעניין של הבחירה של המנהלת. לא. אלון, תשמע, במקרה אשתי עכשיו התמיינה לכמה משרות ניהול במקומות מסוימים, למועצה האזורית יש שם השפעה ניכרת, שלא לומר די מוחלטת. אני בספק. עזוב, עזוב. אמיר החיים אמר לי בצורה ברורה כבר לפני שנה, אם אתם מדברים עם מועמדים,
הם מה שקוראים מזהמים את התהליך. אוקיי? עכשיו, זה פרורגטיבה של ממלא התפקיד שיושבים בוועדה, יכולים לשמוע דעות, אני לא, אני כמעט, תגיד אותה, אני חושב אחרת, לקבל החלטות פרסונליות, לא מדבר על חזוניות, לא, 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 פרסונליות מחוץ לוועדת הבחינה, לא, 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 אני לא מדבר, אני לא מדבר על החלטות פרסונליות, אני לא מדבר על החלטות, לא, אני לא מדבר, אני מדבר על זה שיש פה מועצת חינוך אזורית שאמורה להתוות איזושהי מדיניות חינוך על דמותו של מנהל בית ספר הבא, לא, לא, בסדר, אנחנו, בסדר, אני לא רציתי לפתוח את זה כאן, על הכיפה, בסדר, אז יכול להיות, חיבוק שנפגש ארבע פעמים בשנה, לקיים דיונים על מדיניות, כן, מדיניות, מדיניות, חלק ממדיניות זה דמותו, מה, לבחור את הפרסונה, אבל אתם לא מקשיבים, עודד, לא אמרתי לבחור את הפרסונה, אמרתי לבחור איזושהי, מה אנחנו רוצים כמועצה, איך ייראה מנהל בית הספר, עכשיו יש לנו שלושה מנהלים, זה לא רק הנאצ'ו זה לי, זרלה שאמור לסיים, וזה מנהל לבית הספר החדש. עכשיו, מכיוון שההשפעה של מנהל על בית הספר היא השפעה קריטית, לא יודע אולי להגיד את זה מניסיון, היא השפעה קריטית, אני חושב שצריכה להיות פה איזושהי אמירה של המועצה, מי יכול לנהל בית ספר במועצה הזאת. אני לא מדבר על זהות פרסונלית, ממש לא, לחלוטין לא, אבל על איזשהו איך אנחנו רואים את תפקידו של מנהל בית הספר כאן? אני מקשה לראות איך זה מגיע לרמות של מועצת חינוך, נושא כזה. אנחנו צריכים לקבוע, המועצה והמליאה קובעים מדיניות, ומנהל בית ספר וכל מי שכפוף לו, צריכים ליישם את המדיניות. נכון. עכשיו, יש פורום שממנה, כמו שאנחנו ממנים את כל מיני מחר תקבל מנהל בית ספר שאמיר החיים, וכבודה במקומה מונח לאור זה שאני מוקלט, מחר תקבע שמנהל בית הספר הבא שלך הוא חרדי. מה? מה? היא בוועדה. אתם באים ואומרים שהבחירה פרסונלית. אז בוא נקצין. בוא נקצין. מחר יהיה נהל בית ספר חרדי. ומי מחרתיים? כל הבנות בחצאית והבנים עם כיפה לראש. זה היה נתיב שיחין יעבור. זה יעבור. זה הפוך. מפוך יש לי פחות בעיה. אבל אני אומר. אתה בא ואומר לי, אנחנו משקיעים בצד. זה לא נכון. אנחנו ממש לא יושבים בצד. רק זה לא אומר שכולנו נמצאים בתוך חדר הבחינה בוועדה. אני גם לא רוצה שמועצת החינוך תהיה בחדר הוועדה, זה לחלוטין פסול בעיניי, אבל איזושהי תפיסת חינוך, איזושהי ציפייה ממה תפקידו של מנהל בית ספר, מה מנהל בית ספר, הערך המוסף שלו, אל מול המועצה, אל מול הקהילה, אני חושב שזה חלק אינטגרלי ממה שמועצת חינוך אמורה לעשות. שוב, לא פרסונלי, לא פרסונלי. אני לא רואה שם, לא רואה שם אני שם. שבועות המקרבים ממש. תהליך בעיצומו, ברמה של הגשת שמות למועמדים, הם צריכים להודיע לנו מתי ועדת הבחינה, ועדת הבחינה, הם לא מודיעים את השמות מראש, ועדת הבחינה משתפים את המעטפות. לדעתי, בתהליך כזה ובמקום שהוא נמצא, לא רק שאין מה להתערב, אלא אסור להתערב, אנחנו מעורבים בנציגות, בקשר עם הזה, הרגע אמרת שאתה נותן את השמות, אז איך אתה לא מורה בני? קשה לי את דיסוננציה. סליחה, אני מוכן בו. לא הבנתי. אמרתי, הרגע אתה אומר שאתה נותן את השמות. מי שלא אומר לנו שהוא מועמד, לא בא ומודיע לנו שהוא מועמד, אנחנו לא יודעים שהוא מועמד. יש שם מעטפות סגורות, הם לא מודיעים לנו מראש ברשימת המועמדים. אגב, אהבתי מנוהל של מכרז שלנו, שאנחנו מראש יודעים מה המועמדים מגיעים אלינו, אנחנו יודעים ברשימת המועמדים, הפור הזה מגיע בתור מעטפות סגורות, שפוצים אותם במכרז. אז אני אף פעם שואל, מחר יש לך מנהל בית ספר חרדי ליסודי, למה? כמו שאתה אמרת, כי יושב שם נציג של המועצה. אז יש למועצה השפעה? יש שם בישיבה, ישיבת הוועדה, יש לך תודה שיש השפעה. אז נציג המועצה מן הסתם צריך להבין. במקרה יצא שראש המועצה היה סגן מנהל בית ספר ועוד כמה תפקידים בתחום, מבין בעניין, וישב, ינצג את המליאה כמו שאתה... מה אני אומר לך, שאני צריך הנחיות מפורום? על דמות, זה באמת לא לך הגיוני? לא, אני חושב שלא, אבל אני חושב ש... אבל לעומת זאת, אני כן חושב שמנהל בית הספר, הנהלת בית הספר, מחלקת החינוך, זכאים לקבל הנחיות עקרוניות לאן בית הספר עובר. אבל לא על התביעה הפרסונלית, זה כמו ש... אני לא מדבר על הפרסונלי, אני פעם רביעית אומר, אני לא מדבר על הפרסונלי, הפרסונלי לא... אני לא רואה על מה מועצת חינוך יכולה לדבר בהקשר הזה. לא רואה, באמת לא רואה.
יכולה מועצת חינוך לעסוק בשאלות של אסטרטגיה, למה יכולה לעסוק בשאלה של איזה סוגי בתי ספר? זה בוודאי שכן, זה בוודאי שכן. מכיוון שאת הדמותו של בית הספר, אנחנו יודעים, פחות יותר דיברנו, כל מה שהתווסף, אנחנו נדבר עוד הרבה, אתם תדברו הרבה, מה להנחות את המנהלים שיבחרו? אחד עכשיו ועוד אחד ועוד שנה. אגב, הצענו לבחור עוד אחד מיד עכשיו, הם לא עובדים ככה, משרד חינוך לא עובד ככה. מה, בית ספר שלא בנוי? בית ספר על הנייר? לא, למה לא, מה אתה קובע? מה, במאוד תפקידים. אגב, הם לא אכפת להם שתעסיקו מישהו, אבל אתה לא יכול להתחייב שום דבר, כי אתה לא קובע, לא לבד. אוקיי, כן. יש לי שאלה עקרונית בעניין הזה של הנציגים. בלי לפגוע, אמנם אתה... תחזור על כל ה... לא, לא, אתה אומר שאתה יושב בוועדה. אני חושב. אוקיי, לא, בסדר, אוקיי. נציג הרשות. נציג הרשות, ואני שואל את עצמי, אוקיי, נניח לחלופין, שאני הייתי יושב שם, נניח, אוקיי? ואז אתה אומר לי, אוקיי, אתה הנציג שלנו, זה יפה, אתה הנציג. לפני שאתה מחליט, אחרי שאתה יודע מי, נניח איזה פורום שהוא יותר רחב, וזה שהוא מנחה את הנציג, כי הנציג הוא בעצם מייצג את עצמו או מייצג את מה. יש דעות מסוימות. על מי יהיה... אני אסור את המערכת, עזוב. לא, אבל השאלה אם זה ברמה העקרונית. אתה רוצה שיהיה דיון באיזשהו פורום? נעלתה פה, עלתה פה, אני אסביר לך למה. עלה פה, ויוסי אומר, שמה, מחר יהיה, אולי אני רוצה דתי. יוסי לא מדבר על פרסונה. דוגמה, אבל בסוף יהיה פרסונות. בסוף יהיה פרסונות, בסוף צריך להחליט על מישהו. אז אני שואל האם בשלב הזה לפני פרסונות יהיה לנו משהו להגיד. זו שאלה. אם לא תהיה לנו מה להגיד, לא כל דבר חשוב כל הזמן בכל דבר. יש לנו חלוקת תפקידים, ואני אומר שבעניין של הבחירה, אני בספק אם כשנרצה להתארגן בעתיד לבחירות אחרות של מנהל נוסף של בית הרלט, מה נוכל, באיזה דרך נוכל להיכנס פנימה על ידי הנחיה, אם זה בכלל הגיוני, או כמה הגיוני להיכנס יותר עמוק פנימה. יכול להיות, בשלב הזה, בוועדה, בתהליך הזה, בוודאי שזה... אתה יודע מה, בוא נתפשר, לא חרדי עם כיפה סרוגה. זה ייתן לכולם, אבל כיפה סרוגה פרומה. הבחירה של מנהל התיכון היא כמובן שונה, כי הוא עובד מועצה. לא הבנתי. בית ספר התיכון עובד מועצה, כמובן הליך אחר. כן. גם הוא כבר כפוף לחוקי המכרזים וכן הלאה, אבל זה הליך אחר. כן, כן. כמו שבסדר. לא מדובר על... זה יותר, הבנתי, בסדר. טוב, אנחנו נמשיך להקל כמובן. חטיבה זה גם מועצה? חטיבה זה מינוי של בית ספר, בטח אתה... זה פנימי, זה פנימי. ניהול בית ספר, אמרנו, הערכות לקליטת תלמידי כיתה א'. כן, יש לנו צרות טובות, נקרא לזה ככה, אבל בהחלט מצוקה. גם צרות טובות מתחילה בו מילה צרות. כן, צרות טובות, אבל עדיין אני... תאמינו לי, וגם אתם מבינים, שאנחנו... האדם, יש לו נטייה לטבוע בצרות שיש לו בלי להיזכר מאיפה הוא בא. אני באמת מתכוון לטובות, דווקא בגלל שלא טובות. זה אתגר, יש פה מצב של... אין לנו מקום, אין לנו כמעט... למעשה אין לנו מקום, יכול להיות שחדר הספח האחרון שכבר אכלנו את כולו, אנחנו צריכים לתמוד בית ספר חדש, זה אומר שלא יהיה, יכול להיות שהפתרון, אומר לי עודד, שאני צריך לוותר על חדר מחשבים, כדי שאפשר יהיה לעשות עוד כיתה, יש בעיה של צפיפות, והורים מתרגשים, אז למדנו אמנם שהורי כיתה א', אחד מהזנים היותר מיליטנטיים שקיימים, אנחנו לא, המגמה שלנו היא לא להתנגח, זאת משימה משותפת, אין לנו עודף כסף, אסור לנו לפתוח כיתה לא תקנית, אסור, גם מי שבא עם כסף. אין לנו מקום, זה לשנה אחת, וזהו, בכל השאר, בואו נחשוב ביחד, אז עודד, אתם... רק אומר שאולי חלקכם נתקע בזה, יש תרגינות מאוד חמה של הורים, וגם שלא הורים, לגבי מקדים, בנושא מספר תלמידים. אני רואה את שנת הלימודים הבאה, אנחנו גם מזכירים את זה פה, כי יכול להיות שדבר הזה יתפתח לאיזשהו מהלך שיש ממש מאוד ציבוריות, תקשורתיות, וככה לפחות אלה הקולות ש... אבל מה הדרישה? מה הפתרון? הדרישה היא ממוקדת בפתיחה בעצם כיתה נוספת,
כדי לרווח את מספר התלמידים בכיתה. ואז כמה יהיה בכל כיתה? הפגמה שלהם, גם שלנו, זה לנסות להגיע ל... הם רוצים, הם מדברים כבר עם המכתב שקרקו בעצמה עם שחתומים עליה, על לא לעבור את ה-28 תלמידים. המגמה שלנו, וגם מה שקורה בכיתות רואה בפועל, בסדר גודל של כיתה 32. גם, אגב, יכול להיות שכשנקבל את המספרים המעודכנים, נגלה שאנחנו עוד יותר מהמספר הזה, נחליט את הבעיה. להבדיל ממה שהיה בעבר, בשנים קודמות שהביטוח היה מפתוח כיתה לא תקנית או לא, האופציה הזאת לא קיימת היום. משרד החינוך אוסר על פתיחת כיתות לתקניות. ולכן השאלה היא, האם נגיע למספרים כאלה שיצדיקו פתיחת כיתה נוספת, ואם כן, האם יש לנו מענה, אנחנו יכולים לספק כיתה ממוגנת, אנחנו לא יכולים בעצם לאלתר. והמצב היום הוא שניצלנו פחות או יותר את כל החללים הממוגנים שיש בבית ספר בלמידה. ועוד אנחנו עושים שיפוץ. קראת בית ספר יסודי שסוגר לנו אותם. תגיד לילדים שלך כל הבית ספר החדש. תגיד לילדים שלך כל הבית ספר החדש. להורים. כל הילדים ילדי המוצא. לא, לא, לא. חלק מעניין הוא גם שיש אי ודאות, ובקיץ תמיד זה שינויים, ובדרך כלל השינויים יותר אבל אני חושב שחלק מהמחאה הציבורית, גם... אגב, זו הזדמנות טובה לפתוח, יש לכם, אתם עשו דיון על פתיחת, יש הורים שרוצים לשלוח את הילדים למקום אחר. אני מכיר אותו מכתב, אני יודע שחתומים עליו אלף איש פחות או יותר. לא, לא, אנשים שרוצים ללמוד בחוץ. לא, כן, יש מושאים, יש מושאים. יש אצלהם, אנשים שרוצים ללמוד בחוץ. אוקיי. יש סעיף עתידי שעוסק בילדים, לא רבים, אבל הורים שרוצים ללמוד בחוץ. זה שניים כאלה. רק שניים, חבל. יכול להיות שאחד הפתרונות זה לעודד ללמוד בחוץ. מי מבחינתי בכלל אפשר לא? יש לנו רוחמה מחוץ למועצה. אלפים, אלפים. אפשר להצביע עכשיו על ברוך חיל, ואז... חלק מהמחאה זה התחושה של האי ודאות לגבי הבית ספר החדש. גם זה מופיע שם במכתב, שגם זה משהו שלא נראה לעין. אנחנו רואים עוד שנה, אבל זה משהו שלא רואים. אני חושב שצריכה להיות, קודם כל, אני אשמח גם לקבל עדכון מבחינת הנדסה, מבחינת תהליכים של באמת מתי הבית ספר התחיל, באמת, התחלנו, ראינו ומתקדם והכל, אבל מתי זה מתחיל. ובאמת אולי אחר כך גם איזושהי אמירה של המועצה כלפי חוץ, בצורה מסודרת ליישובים, לעדכן, איפה זה נמצא, מתי מתחילות העבודות, מתי הסתיימו. כשזה בית ספר צומח, אז ברור שלא תוך שנה יש פה בית ספר עם כל הזה, אבל כן יש פתרון. נראה מאוד באופק, הקרוב יחדו. בגדול לא השתנה הרעיון שבתחילת שנת עין ט', נכון? כן, ט'. עוד שנה וחצי שנה, יהיו 6 כיתות. זה הכוונה. ואז אחורה... זה הלוז. ונכון לעכשיו, דניאל אומר, יהיה. עכשיו אני לא לוקח את זה כמובן מאלה. כשעוסקים בבנייה, אז שנה וארבעה חודשים, הופך מהר מאוד לשנה ושבעה חודשים. זה לא... בשנתיים וארבעה חודשים. יכול לקרות, יכול לקרות. יכול לקרות. שם אנחנו נמצאים. יש חוזר מהנדס עכשיו. אבל כמו שאמרתי קודם, אנחנו לא מחביאים שום דבר. לא תקציב, לא כיתה. זה נכון שנחמד, יולי תמיר לא בטוחה בזה, אבל נחמד שיהיו פחות תלמידים, אבל אני מצד שני לא, יש דברים יותר קשים, כן, התעללות בילדים זה יותר קשה מאשר עוד 3 ילדים בכיתה, שנותנים עזרה וכוח אדם, אז אנחנו ביחד נצטרך לקבל החלטה, יחד עם בית הספר, עם פורום הורים, לא נציגות אחרת, פורום הורים שלנו. אתם קוראים לזה, אלה עובדים, תודה. בסדר. שלחתי במייל, יש מפגש למשהו שנולד פה במועצה ובוועדת ביקורת וגם בישיבת הנהלה. אנחנו עשינו איזושהי התקשרות זמנית, חד פעמית, עם רואה חשבון שיבוא וייתן לנו באמת... יחד עם הצוות שלו, קצת מבחינת עבודת הביקורת במועצה, גם ועדת הביקורת, גם המליאה עם גורמי הביקורת וגם המבקר, הוא לא הולך לבקר את הביקורת שנעשתה פה, אלא נותן לנו באמת איך דרך לעבוד, כמובן הידי של זה. אני חושב שחשוב, בגלל שזה משהו שנולד פה ובעצם כבר שנתיים
מדובר וקורה, שוב, זה נראה לי גם מעניין, מדהים להגיע, זה בעצם מפגש של ועדת ביקורת שפתוח לכולם. בפור מנהלי קהילה שהשבוע שעבר, שם המשוק הגיע לתקציב, בגרת, ואתה שם בקשה שאנחנו עכשיו בודקים אותה, בקדם של הפרק, שאתה בקשה לקיים איזשהו יום מרוכז, משותף של מנהלי קהילות, וגם מליאה, יחד כמובן עם המנהלים הרלוונטיים מהמועצה, בנושא תקציב, זה גם משלב למידה וגם משלב איזושהי חשיבה, כמובן שהם רוצים להביא את הכבוד מהרלוונטיים מאוד, מהקהילות ומהצרכים של היישובים. אז אנחנו באיזושהי חשיבה, תזמין את היום כזה, נשאר גם אנשים או נחשוב על זה, ותדעו שיש פנייה כזאת לפחות, אם וכאשר יהיה כזה דבר, אתם תוזמנו. דיברנו על איזה טבלת צדק, זה משהו שהוא כתוב, בכלל לא שזה משהו כזה, תיאורטי, שזה משהו, זה מסמך כזה שמכיל את הדברים? הבאתם לדיון, בסדר, יש בסוף איזה מסמך שאפשר לפרסם אותו, אפשר... סגור כמסמך אחוד, או שהוא מבט, או שהוא... כל התורה, כאילו. לא, אני לא אומר זה, אני אומר בסוף לשים כמה נתונים על זה, על הסוג של... כי בסוף אתה יודע, הציבור בא ואומר, אנחנו רוצים... מה עם הכללים? לא, בסדר, אנחנו נשארנו פה את הכללים, אני רק... נשארנו את העיקון. צריך לעשות כנראה אותו כמסמך אחוד, לא כמסמך שאומר, זה היה שינוי הזה וזה היה שינוי הזה, אבל למי שלא מכיר, לכתוב אותו כמסמך אחוד. לא, כי בסוף איך אתה מציג לציבור מה היה אתה בא תוצאה? לא, המספרים גם אפשר להביא את הבעיה. אתה מדבר על הכללים. כן, הכללים הם עשו גם את המספרים. בסוף, תודה. לי אין תשובות. לא, אני רוצה לבוא לשבת פולה, אני חושב. נראה לי שהוא רוצה יותר לשבת ליד המזגן. קיבלו אותו. קיבלו, אבל עכשיו... עם החיבור חדש. עם להם. מי קיבל אישור חבוד? עם להם. לא, זה רד. לא, אתה קיבל את המזר? לא, אלון קיבל אותי. אתה קיבלת, זה לא קרי, לא קרי. איזה טמפרטורה טיפה? מה, אתה חלש? אתה חושב פה, בוא של ידי. אלון, אלון שם על 18 מעלות. אלון, שוק איפון, קר לך בוא לידי, יהיה לך חם. בין שני... לפי הכללים, המועצה צריכה להניח את המאזנים על שולחן המליאה. המליאה לא נדרשת לאשר את המאזנים, אלא להניח אותם לידיעת חברי המליאה. אנחנו מדברים פה על, על עמותות שהן עמותות עירוניות או מעין עירוניות. זאת אומרת שהן מקבלות השתתפות מהמועצה, או שהן הוגדרו בחוק, מה שנקרא, קיבלו אישור במשרד הפנים להיות עמותה עירונית. נתחיל בארנון, עמותת ארנון, מה שאני מציע, יש פה שש עמותות, נסתכל בעיקר על התוצאה, בדיוק, שורה תחתונה, רווח והפסד של השנה, ונצטבר, ונראה את המאזן, אם יש להם קשיים או לא, איפה, מה מצבם. זאת אומרת, אני רוצה לא, לא מאזן, אני רוצה להבין את זה. עכשיו לא רואים כלום. זה בסדר. בסדר. לא נכנס ב-2016, זה לא נכנס.
יש פה דוח שהוא מרכז את התוצאות, את הפעילות, דוח על השינויים הנכסים, שזה כולל, הוא מתחיל בכל המאזנים, זה דגם שלשכת רואי חשבון קבע לעמותות. זה חוזר עצמו בכל העמותות. יש פה, הוא מתחיל בשנה אחת לפני, בתוצאה, יש פה כמה עמותות, אני אסביר פעם אחת, ויש דוח הנכסים ששימשו לפעילות, למעשה זה תוצאת העודף הגירעון המצטבר של העמותה, שהוא מתחיל שנה אחת לפני, ראשון ליוני 2015, הוא מסיים את 2015, ומתחיל בתוצאה של השנה השותפת, שהופיע בדוח זה, ופה יש שתי פעולות, כאשר אחת מהן זה כיסוי הוצאות פחת, שזה הוצאה שמופיעה בדוח על הפעילות עצמו, היא משפיעה כהוצאה, אבל בתוצאה של העודף וגירעון היא חוזרת חזרה. אז כך שבעודף גירעון המצטבר השנתי זה לא משפיע. יש כספים ששימשו לרכוש קבוע, כאשר אין להם מקור חיצוני, אז למעשה זה משפיע, כי במהלך השוטף של השנה, כשקונים רכוש או ציוד, הוא לא מופיע בתוך העודף, בדוח על הפעילות, הוא מופיע ברכוש קבוע, אבל בדוח המצטבר, אם אין לו מקור מימון, אז בסוף הוא נלקח מהעודף הגירעון המצטבר של השנה השוטפת. אז אלה שתי השורות האלה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, הגירעון המצטבר של עמותת ארנון ב-2015 היה 122,000, בשנת 2016 היה גירעון שוטף של עוד 134, שאם אנחנו רוצים לדעת את הגירעון השוטף נטו, נפחיד את הפחת שזה, אז יש לנו, זה מורד את זה ל-70,000, משהו כזה, ועוד רכוש קבוע שנקנה שלא היה לו מקור, סך הכל, אתם רואים שמ-122 קפץ ל-247, זאת אומרת עוד 125,000 שקל נטו גירעון היה בעצם בשנת 2016. זה עמותת ארנון. צריך לזכור שעמותת ארנון, המחזור הפעילות שלה, אם נעלה דף אחד למעלה, תראו שהמחזור שלה כ-10 מיליון. 11 מיליון. כמה זה באחוזים הגירעון מה... פרומילים. אם תחשוב, 200 ומשהו אחוז, 200 כמה היה? 247 מיליון. זה לא משהו מהותי. כמובן שזה הם צריכים לדאוג. זה לא משהו מהותי, אבל כשזה מתחיל להצטבר, אז זה מתחיל להיות... כן, נראה זה הרבה, טוב. זה משהו אחד פעמי, אתה יכול לקבל את זה, אבל כשזה משהו שהוא... זה היה ב-100 בפלוס. תראה. זה אחוז, אתה לא... ב-10 מיליון, 1.5% זה נכון שאתה יכול... אבל זה לאורך כל הזמן, כל שנה אתה רואה שזה 1.5%... זה כאילו מגמה, זה לא משהו... כן, זה לא רואה שחד פעמי... אז אם זה מגמה, זה כן, שזה מגמה. בשנתיים האחרונות. בשנתיים האחרונות, תראו, לפני כן זה היה... לפני כן היו שנים מאוזנות. צריך לזכור, זה התמודדות יומיומית, אני לא יודע, אתם לא מכירים אולי את זה. אבל אני רוצה זיהוי באיפה העניין שלך. לא, הם לוקחים את תשומת הלב, הייתה, בואו, זה כבר אושר, הייתה את זה ישיבה, אסיפה כללית, דדונו כל הדברים, באסיפה כללית הובאו הסיבות והסברים, ואנחנו פה מביאים רק את הסוף, כאילו, רק לידיעה. אני חייב להגיד פה משהו. אם רק להציג לנו, אז יאללה, תרוץ ונגמור את הסיפור ונעשה וי. אם רוצים שנתייחס, אז נתייחס להתייחסויות שלנו ברצינות. אי אפשר להגיד לנו, שמו, זה כבר היה. אם זה היה, אז חבל על הזמן שלנו. לא, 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 מה שאומר לך פה, תשים לב שלא אם הוא היה, תסמן לך, שלא יהיה בגמרות. לא, אבל אם זה כבר נידון... איציק, איציק, תתן לנו... השאלה במקום. מניחים את הדוחות. הוא אמר את זה בישיבה. לא מניחים כדי שתלכו, מניחים כדי להסתכל. אבל לא, בוא נסמן, נגיד עכשיו ארנון, חלקה בחכות וחצי, סוף שנה, נהוג את זה. אם רוצים להורות, להנהלה, להתקן, אם רוצים לרשום לעצמנו, לבדוק בעוד, זה מה שצריך לעשות על סמך הנתונים. אז פה, אני בהחלט אומר, מי שרואה את הנתונים כמו שהם,
אבל מה יש לך, זה בשביל זה, זה... אני חושב שמה שהייציק אומר, זה שהוא מטריע, עכשיו אנחנו צריכים להטריע בפני עצמנו. אוקיי, זה מה שאתה יכול. יש פה מגמת גידול. באופן כללי, זה בא מעודף הוצאות או מחוסר הכנסות? דנו מזה כבר. אפשר להסתכל. מאיפה דנו? יש פה בסוף, יש טבלאות עם תקציב, אתם רוצים ללכת לזה? לא, אני לא חושב שאנחנו... זה לא דיוק. אני חושב שהנהלת המדרגה מזהה. מזהה צורך לשים עין. אנחנו נראה עוד מעט בתיירות. צורך לשים עין יותר מאשר... אלון, לא צריך להיות בעיה, סליחה. אתה יושב ראש פה ואתה יושב ראש שם. אז אתה יודע לסדר דיינים, סדר אתם גם לנו. מה צריך? שאלה היא מה הסטטוס של הדיון פה כרגע? הסטטוס של כלום? אולי אתה מעלה דווקא משהו שיש בו ניגוד עניינים, שפה שם הוא מחסה על פה, פה הוא מחסה על שם, גם את זה אפשר לשמוע מה המשפט הזה. לא, לא, זה לא... אני מתחבר למה שאומר איציק. איציק, אולי אתה דווקא, בסדר שיש לך ניסיון ממושך, יש פה, תקרא לזה לצורך העניין, כי אין חברת בת, שאומרת מה שאומרת, לארגון הזה יש מה לעשות, הוא צריך למצוא את האיזון הנכון בין לסמוך על ההנהלה הזאת, אגב עם נציגות מאוד משמעותית של זמת המתמסים וביווי, אבל בסוף אנחנו הרי סוג של גיבוי, גם תפקידים, מה נגיד, מה אתה רוצה? אני אגיד מה אני רוצה, שיהיו מוכנים בדוחות החצי שנתיים, לבוא ולהציג אותם על שולחננו, ובמידה ויש בעיות, לבוא כבר בדרכים, הם יגרו את הבעיות, ואז נראה... לפני סגירת השנה. אבל אלון, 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 יש לי שאלה עקרונית בעניין הזה, לא דווקא בארנון. יש פה הנהלה ויש שם הנהלה. תאר לעצמך שיהיה ניגוד מחשבות, אינטרסים, לא משנה מה, לא רציק לזה אינטרסים. אז מי בסוף? אז מה צריך את ההנהלה שם? הכל ברור, מה זאת אומרת? תבוא פה אמירה מסוימת, שהאמירה הזאת לא תתקבל בצד השני, אז מה? אז איפה נגיע? כל המותות הרבות, אלפי... פה זה רק להניח, אלון, אני חושב... יש עמותות עירוניות? לא, לא, מה זה להניח? אלון, אני חושב להניח. אתה מקבלת מכן כסף. בדיוק, אתה יכול, זה מה שאני אומר. לא, מה זה להניח? ביום התקציב לא מוצא עין בעיניו. אריה, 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 שהוא לא מתנהל טוב. היועץ המשפטי לממשלה חווה את דעתו על השאלה שלך. אוקיי. ואמר, אלון יודע את זה, אמר שכשאלון יושב כראש המועצה, תפקידו לדאוג את צורכי המועצה. הוא יושב ראש העמותה העירונית שלו, תפקידו לדאוג לעמותה העירונית. זה לא בהכרח ניגוד עניינים. אתה לא דיבר עליהם כעניינים. יחד עם זה, ההפך, אני אמרתי דווקא יש יתרון, אני לא אמרתי ניגוד עניינים. אני אומר ההפך, יש לי זה יתרון. אני לא אמרתי ניגוד עניינים. זה מה שאני אמרתי. זה מה שאני אמרתי. תזמין אותי לבית, אני אגיד לך מה רציתי עוד להגיד לך. מה? לא הבנתי. זה לא ניגוד עניינים, לא רק זה ניגוד עניינים, אלא ההפך. אמרתי יותר שפונת הפוסד את העניין, זהו. נראה רק אולי רגע שנייה. אז קודם כל בעניין הזה החלטנו מה שהחלטנו, הלאה. עוד יש יחסים בנושא של מאזן, איציק, אם כבר מסתכלים, אז בואו נראה אם יש לה נגיד איזה סיכונים לעמותה הזו מבחינת היחסים בתוך הזה, אז יש לנו פה רכוש שוטף, 2,400 דרך, יש לנו עוד רכוש קבוע שאין לו הרבה משמעות, סך הכל הרכוש 3 מיליון, כנגדו התחייבויות, רואים שבסך הכל ההתחייבויות הן פחות מהרכוש השוטף, מבחינת הסיכונים לצורך העניין, כן? הגירעון המצטבר 247, יש להם עוד קרן שיש להם קרנות או כספים מיועדים ספציפית, ה-740 אלף שקל האלה. אז אני אומר, סך הכל, אני אומר עוד הפעם, אין פה סיכונים כספיים, בסדר, אני מסכים, זה עושה גירעון וזה בהחלט, אני לא אומר מזלזל בזה, ואני חושב שבאמת להגיד עוד הדוחות ביצוע, זה... ולהביא גם את, איך אומרים, את מנהל את המנכ"ל של העמותה, שיסביר. אנחנו שמחים שאתה מאשר לנו את מה שזה. אז הוא יגיד שתו לי, יגיד שתו לי, עשו לי. אנחנו עוברים לחברה לפיתוח, עכשיו, הנגב.
החברה לפיתוח, פה הנה, פה זה חברה לפיתוח. מה זה חברה לפיתוח? זה ההידרו? לא, לא. זה המוטל. חברה לפיתוח של נגב באר, פה זה במתכונת של חברה, חברה באר, חברה באר, שהיא גם חברה עירונית של המועצה, שצורך העניין אנחנו פה, עיקר עיסוקה הוא נושא של המים לתעשייה פה, לפארק התעשייה, ללקוחות, עיקר, אתם רואים שעיקר הזה, זה גם המים לקיבוצים? לא, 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 לא. הרחבות אנחנו... דרך המועצה. הרחבות אנחנו עושים דרך המועצה. זה מהתקופה שהיה משמעות, האם אתה מקבל מהם או לא מקבל מהם. במגזר העסקי עבדנו דרך החברה, היום זה כל כך משמעותי. כן. אבל זה נמשך כרגע שהמועצה מספקת מים. גדול, יש כמובן חריגים. במגזר הצרכני והחברה במגזר היצרני. בסופו של יום, אני אגיד רק דבר כללי, הוא לא מעטני, רשות המים רוצה להסדיר את הנושא, כי בערים זה הוסדר בערך תאגידים, בצורה של חברות יורדיות שתקבל להגדרה מיוחדת לנושא. אנחנו באופן חלקי הקדמנו אותם בעשרות, לא בעשרות, בעשר שנים, אבל היא לא ממש חברה תגיד למים וביוב כהגדרתה, שעדיין לא קיימת, אבל כהגדרה שתהיה, אבל בגדול זה עושה דבר דומה. כאשר זה יקרה, אני מניח שכל פעילות המים תעבור לחברה, כהגדרה, ואז היא גם תפרד מפעילויות... כרגע מה שעושה עם הגובת הכסף? לא, לא, היא משלמת מים, היא קונה את המים, היא מספק את המים, למשל, באזורי התעשייה, היא עוגרת את קרן השיקום, בצעת עבודות שיפור, היא למעשה ירשה את הפעילות הזאת מפעילות שהייתה פעם משהו כזה אמורפי בין מפעלי שער הנגב והמועצה. עכשיו מסוים, עוד בשנות ה-90 חתמנו את זה והעברנו את הפעילות לחברה העירונית. כאשר, כשהיינו צריכים לעשות את זה מול רשות המים, כי היו על המים היו שני רשומים, שני בעלי זכויות, הגענו להסכם עם מפעלי שער הנגב על איזשהו תמורה למפעלי שער הנגב על פני 10 שנים, שכרגע היא מסתכמת ב-160,000 שח לשנה, ב-2016. לא, בשנה השישית שלה. עד 2020. עד 2020. אז זה בעצם חתכנו את כל הדרישות, ואנחנו בעלי ה... שמעון, מהתאגיד הזה היה אמור לעבור כסף ליישובים, נכון? נכון, נכון. יש לו עוד תגיע, 400,000 שקל יש לכל יישוב. לכל יישוב. כל יישוב. יש פה קרן, עוד נגיע למאזן. אנחנו נראה את זה, יש פה, בכל אופן, כרגע לגבי נושא של מים, בתוך עלות מחירת המים יש לנו גם, על פי החלטת המועצה, יש לנו גם... רגע, למה... תעלה טיפה למעלה, זהו, תעצור. יש ממחירת מדי מים הכנסה של 35,000 שקל ועלות מדי מים 56. כי אתה לא מוכר את כל מדי מים באותה שנה, יש לך איזשהו מלאי. אתה יכולה מנהל את זה כמלאי? יש פה, מנהל את זה כאיזה רכוש, אבל לא מלאי, לא מלאי. מדי מים, לא עושים את זה כמלאי, לא... דרך כלל זה... נכון לעשות, אבל זה שולי ב... אוקיי. ולא מוכרים את זה בהפסד. לא, לא. לא. לא אומר שלא יקרה דבר כזה, כי מראה את זה טעמי רגולציה, אבל כרגע אנחנו נוכל במחיר עלות. יש פה רק עוד מתן שירותים, יורד לאותו סכום, מעלות מתן שירותים. יש פה דרך החברה מעבירים נושא של הקמת תאגיד מים, אגודת מים, לכל היישובים. יש פה איזה גביית כסף, יש פה איזה קרן קטנה שממנה אנחנו משלמים עבור... הייעוץ השוטף של זה. אתם רואים שבסך הכל יש לנו רווח מההפעלה 244, יש הוצאות הנהלה וכלליות. בשנה הזאת יש רווח של 75,000 שקל, שכיזז למעשה את ההפסד משנה הקודמת, כך שההפסד השנה נשאר על כ-4,000 שקל. זה חברה שמנהלת עצמאית או מנהלת תחת ה... עצמאית.
עצמאית למועצה. לא, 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 חברה עצמאית לגמרי. חברה עצמאית יש לה מנכ״ל וכל הדברים האלו, שלא שהדהנהלה, זה המועצה מנהלת אותה. לא, אבל אם אני מסתכל על ארנון, אז לארנון יש את אריה שהוא מנהל המנהל המתנ"ס. אין לה מנכ״ל. מנכ״ל זה שמעון. מנכ״ל אין לו תשלום. זה כמו שאני מנהל חברת החשמל של הקיבוץ. אותו דבר. מנכ״ל זה החבר'ה. כן. המנכ״ל הפורמלי זה אתה. נכון, אבל כאן זה ארנון. טוב, זה גילית לו. אנחנו נחנקים פה מאחור. לא יודע מה צריכים שם הקדימה. קר או מאחור? קר? מהמזגן. קר או חר? חר מאוד. לנו נעים. הרלה מתחיל להתחמם. אז הקימו קיר מגן, כדי להגן עליכם. לא, אבל... לא יודע מי מנהל הרכש של המועצה, אבל כבר 3 שנים המזגן הזה דפוק. אם לא מעבירים... זה הרמז, כן, זה הרמז. אחי, אם לא מעבירים... אתה יודע שזה מוסתק. אם לא מעבירים... לא, אי אפשר. זה לא עובד, לא עובד. לא צריך את המאוזניים. יאללה, מעבירים, יש... בסדר, נו, כדאי. יורים לכם. זה בקשה בכלל, מה זה זה? גם, ככה, בסדר, בסדר. זה המאזן, הרכוש של החברה בבנק, וחייבים, סך הכל 780. השקעות, שאלתם לגבי מה שמדובר כאן על 400,000 שקל, יש כבר... 3-4 יישובים שכבר קיבלו את ההשקעה של 400 חלק בתהליך, זאת, למעשה זה הקרן, יש לנו פה קרן. קרן שנותרה על מנת להשקיע. בדיוק, קרן שנותרה 1,700,000 שממנה למעשה עושים את העבודות כל שנה, אנחנו, נכנס, איך זה עובד? במחיר המים יש סכום מסוים שהוא קרן שיקום. הכסף הזה נכנס לפה ומפה גם יוצא לביצוע עבודות השיקום ביישובים. סך הכל, אז זה גם כנגד זה ההתחייבויות בזמן ארוך. זהו, רון גירעון, ההפסד המצטבר שלו, 4,000 שקל. מצטבר. זה ההפסד המצטבר, כן, אין פה, בסך הכל הוא בשליטה. וכתבזנו השנה, בדרך כלל השתדלנו, תעמי מס, לא להגיע לחבות במס. לא להגיע לחבות, אבל כתבזנו את ההפסד המצטבר, שמעון, בקרן הזאת, בקרן, בקרן הזו זאת אומרת רק המשתמשים מקבלים את ההחזר. לא, רק מי שהיה שותף בשכר הנעיר. אנחנו כן במופלא ממך. לא, זה ההסכם שעלה פה הרבה פעמים. לא, זה הגיוני. בשלב הזה, עד שעוד גומרים את הסרט היישובים, סרט היישובים של שער הנגב, ההשקעה היא בסרט היישובים, 400,000 שח ליישוב. עם קורה באותה קרן שיקום, ואחרי שנגמור את הסרט היישובים, ואם יישארו כספים, כי ההפרשה לקרן שיקום ירדה, אז זה לא אנחנו קובעים, זה רשות המים. אז אנחנו נדון מחדש בסדרה דיפור. כן, אני חושב שאלה פשוט, לא שהיא לא רלוונטית, אני לא שואל בשביל היישוב שלי, אבל למה אני אומר, העודף שמצטבר זה מכירת מים. מכירת מים זאת אומרת משק. איפה ראית אותו מצטבר, וזה לא מחירת? כן, אתה עולה לך משקל, אתה ויש לך את החוכמה. יש לנו כאן. אז אתה עולה לך משקל, אבל... אחר צורן. אחר צורן. אריה, אתה אומר, אנחנו חוזרים כל שנה, את מה שהחלטנו, ואני אומר שוב, אני אומר את זה, היה הסכם, והיה אישור מרשות המים, שהמועצה היא חברה לפיתוח, יכולה להשקיע בתחומה, לאו דווקא באזור שבו הצרכן הספציפי. ובנסיבות הללו, קיבלנו גם אישור להשקיע במשק הביוב ולא רק במשק המים. בנסיבות הללו היה ההסכם שאחד הצדדים שלו היה השקעה, אז חשבנו שתהיה 800,000 ביישוב, כתוצאה מקיטון המקור שהוא קרן שיקום הופך ל-400,000 ביישוב, וזה מה שאנחנו עושים כל השנים. בקצב שמתאים גם להכנסות וגם למוכנות של היישוב הזה מקרדים. פארק ספירים, פארק תעשיות ספירים, זה בעצם... אבל יש שם צריך לבקש. שהוא מבקש, אז אני אשתמש לך לפי קצב הפרויקט. נכון שהם עוד ככה... אבל יש שם יישוב בקשר. לא, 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 לא קשור. פארק תעשיות ספירים בעם הוא חברה לצורכי מס הכנסה, אבל לא לצורכי מע"מ. הפארק, 1,500,000 ההכנסה של הפארק בעצם הוא מארנונה, זאת אומרת שארנונה מתקבלת במועצה האזורית שער הנגב,
ויש תקציב לפארק, כאשר אז הארנונה הזאת עוברת לטובת התפעול של הפארק תעשיות ממול, התפעול השוטף שלו. זה חצי מהארנונה או כל הארנונה? לא, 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 הארנונה היא סדר גודל של 4,400, 4 ירדתי פארקר, 4,100. כן, כן. החברה שלי עובדת, עוברת לשם, אתה מכיר את זה? לא, מטל, בנו שם עכשיו בעניין. אז הם תורמים גם למועצה. תודה רבה. מצוין, יכול להיות שיש לי. לא עשו, סדרי גודל, ומיליון, מיליון וחצי, ב-2016, עבר מי הזה. עכשיו, יתרת הכסף, מהארבע וחצי למיליון וחצי, מתחלק בין שתי הרשויות, כל אחד בתקציב השוטף של המועצה, אם תסתכלו, תזכרו, היה 1,350,000 לנו ו-1,350,000 לסדרות. זה... זאת אומרת, החברה הזאת היא מאופסת, אם אני מבין נכון? כן, בגדול. Okay. יש פה הפסד נצדר, אבל... איך חברת? 1,350,000 בשנה? כן. לכל מועצה, לכל רשות. כן, הוא עבר. נעשה להבדיל, בגלל שמי חתילה לא בנינו שם את המטל, המי ניפול בנוסף לארנונה, אז הארנונה משלמת במקרה הזה, גם את המטל נוסף. צריך לציין דבר ש... אגב, מה הפוטנציאל שם? פוטנציאל הוא בעוד כמה מאות אלפים. עד 5 מיליון, גאלי. כן, גאלי. מה הפוטנציאל שם? 5 מיליון, אני חושב שזה גאלי. למועצה או לשניים? לא, סך הכל ארנונה. סך הכל ארנונה. מה שאני אגיד... יכול להיות רגע, לא, זה לא מכסה את ההפסדים של הגידול הדמוגרפי, לא שהשפיכה דמוגרפית. זה כוחי המשורר. אנחנו יודעים. עוד 4 שנים, אולי שיהיה... רק הערה אחת שהיא יפה לעין ופחות יפה לדוח ולכיס, אותה שדרוג של הפארק, שאומנם לא שילמנו אותו, בפארק מוכן, בפארק יפה מאוד מבחינה נופית, יש לזה גם עמידות שהפקיצו בעצם את הדיבור של הפארק. הוא צריך לראות אותו לעומת הפארק פה, כמו של הפארק או כזה שבו, או באותה רמה, או את הפארק המנגרות, את האזור התעשייה של שדרות, יש את ה... טוב, בסדר, סך הכל, מה שאנחנו רואים, תראו גם פה אנחנו משתדלים, שומרים לא להגיע ל... סך הכל, בשנה הזאת לא היה שינוי, אתם רואים סך הכל, התוספת היא 3,552 שקל, אם נעלה למעלה נראה לי גם במאזן אין שום בעיה. אוקיי. הגוף הבא זה עמותת הספורט, השנה הזאת הצליחה להגיע לעודף של דול, יחסית, הכל יחסית. גם לא טוב, כן? לא, בעמותה זה לא נורא. נסביר אותו. אז אם אנחנו מסתכלים, אם נלך טוב, אם נלך פה ישר לטבלה שאמרנו שמרכזת את העודף גירעון המצטבר, אפשר לראות שבשנה השוטפת של 2016 היה עודף של 237,000 ש"ח. שנבע בעיקר מהכנסות שהתקבלו מראש ברבעון האחרון, בתקופה של ספטמבר-דצמבר, וחלקם היה צריך להיות משוייך ל... לשנה הבאה, אבל הם נרשמו בשוטף, ולכן הם נכללו כהכנסה בשנת 2016, מה שיצא טיפה עודף. גם בחלק זה... אם אתה מנקז את זה, 15. העודף הזה נגרע ב-17? לא, זה טיפה, זה לא טיפה. זה לא הולך לאיבוד, חבר, מה? אני אסביר שם. בקלור פה יש מקור חד פעמי של קרן של תרומה שהתקבלה מקנדה, ושניתנה בעצם את הדוחות שניתנות לתושבי שער הנגב באופן קבוע. הקרן הזאת הסתיימה, הסתיימה בתקופתו שנת הלימודים הזאת. עכשיו אם אנחנו בדקנו את כמעט 100,000 מתוך העודף היה בין תוצאה לפעולות של 2015,
לוקח לנובג את ההכנסות מראש, 2016, אז אתה פחות או יותר רואה שרוב העת מקופת שעמים, אנחנו מצאנו לנכון, כאשר זה ככה, העמותה הגיעה מגרעון, אבל לא גדול, זה קצת יותר, הגדול היא מתנדבת סביב העת. עכשיו, העודף הזה מאשר לנו... אין לך חמצן לשנים הבאות. מה היה השנה הבאה? השנה הבאה אני מעריך שהיא תחזור לאיבון. התכנון הוא להיות מאוזנים, לא ש... בכל אופן, זה יאפשר לנו קצת יותר גמישות בפעילויות שכמו למשל למגזר... הבמיות, קצת הבמיות. דברים מהסוג הזה שהן מקורות שאין להן תקצוב. או שבגדול, התקצוב שלנו לא משתנה. ניתן להדיד, אבל כשפגע הוא בתור 400 אלף, הוא מכסה את פעילות הספורט של בעיקר של הנוער, אבל יחד עם זאת מתחילה פעילות של ספורט ומבוגרים. זה נותן איזשהו חופש פעולה מסוים בקידום הפעילות. מה הסכום סך הכל שאמרת ש... מה, עודף? כן. 234, 236. כמה שירות של המועצה אתה יכול בשלוף? כמה? השתתפות של המועצה. 400 אלף. 400. וזה לא היה איזה שנה שהוספנו לה, היה איזה משהו. היה עבר, היה שנים שהוספנו, בורדנו. לא, 400 אלף זה כבר איזה 10 שנים. היה פעם 500, ירדנו ל... 350, היה לו 400, 450. 450 וירדנו ל-400. שנה הזאת היה 400. אני חייב להגיד דבר אחד, שזאת עמותה, אני אמרתי את הדבר, עמותה... עמותת הספורט יחסית בטח הכי גדולה, בטח באזור הדרום, זה אני אומר ממה שאומר המפקח על האזור הדרום, וגם אבסולוטית היא בין העמותות הגדולות, באמת, אני לא מדבר על באר שבע, אבל... עמותות הערביות. עמותות הערביות. ההוכחה למספר המשתתפים זה שהם הקים מירי רגב מתקן. הסדרות מגיע, פיקר הוא איש תקן. הסדרות מגיע או אולם אחד או שניים, אתם מגיעים, ולנו מגיע שלושה. זה לא שאנחנו הולכים לבנות שלושה אולמות. כיף הפעילות הוא מאוד מסיבי. אפשר לראות את זה גם במאזן, אתם רואים סך הכל לתרות המאזן, כמה אין להם בעיות תזרימיות, 1,141,000, התחייבויות פחות, 800 וכן הלאה, ואז יש לנו גם את העודף. אגב, בכל הגופים והתאגידים יש כיסוי מלא לנושא של ה... פנסיה, פיצויים, אין התחייבויות שמפלות על הגופים האלה, אין להם חובות כאילו כנגד זה, כולם זה, או שזה הפרשה מלאה, או שזה סעיף 14, כל הגופים. אתה רואה שהתחייבויות, ההפרשה פה היא 42, זאת אומרת, היה שנה שעבר 40, זה גדל בעוד 2000, זאת אומרת שאין פה גידול בהתחייבות של העמותה לפיצויים לעובדים שהיא במידה והפרשו. הלאה, אז זה העמותה לספורט, בואו נעבור כרגע לעמותה לביטוח שירותים חברתיים. תגיד ששתי עמותות הבאות, לגבי התיירות כבר הייתה ועדת ביקורת? כן, כן. לגבי ה... טוב, אנחנו באים פה, העמותה שלמעשה גם עמותה עירונית, אבל היא לצורך העניין, היא מנהלת את הערכות האירותרפיות שזה בעבר לכביש, מחזור הפעילות שלה בשביל החוסן. החוסן, כן, גם החוסן, נכון. בוא נלך, המחזור הוא סדרי גודל של 9 מיליון, כאשר מתוכו כמיליון 700, מיליון 800 זה חוס, יש פרויקט החוסן הקהילתי, זה נקרא קואליציית הטראומה, מעבירה, יש פרויקט שהוא משותף למשרד הבריאות, משרד הרווחה והג'וינט, שמעביר כספים ל... אנחנו השתמשנו בעמותת ההידרו כדי לקבל את הכספים האלה, ומשם בעצם הם קונים שירותים של טיפולים וכן הלאה, טובת החוסן של תושבי האזור. זה התוספת של חצי מיליון בהכנסות? בין היתר.
יש גידול, לא, לא יודע, לא רוצה להגיד גידול. לא, אני לא... תעלה רגע להכנסות, ראיתי שם על זה קפיצה מאוד משמעותית. שימון, זה תקציב שהרבה שנים הוא... חצי מיליון, כמעט חצי מיליון, 400 אלף שקל יש הפרש בין שנה. לא, לא, אני מסתכל על סך הכל. סך הכל, אני לא, אני מסתכל. לא, הגידול פה במשתתפים בפעילויות. זאת אומרת, יש גידול בפעילות... לא, יש פה גידול בפעילויים. יש פה גידול, אני שאלתי אותה היום, הגיע כבר 2,800 מנויים, משהו כזה, 2,800 מנויים, וכבר... כולם פצועים פה, באזור. יפה מאוד. פצועים בראש. לא, זה לא בא לי, ההשתתפות מפלגת משרדי הממשלה, זה פה נמצא הכסף של ה... אחרי שתמשיך הטבת מה... פה אני לא רואה גידול. לא, לא, פה אין פה גידול, אמרתי שלא. הפוך, נראה לי שבשנים הבאות הולך לקטון, אבל לא משנה, הכסף הזה הוא שמור, יש להם קרן שמורה להם, היא מתנהלת בנפרד מכל הפעילות של ההידרון. משהו פה לא מסתדר למספרים. לא למספרים. יש גידול במשתתפים מפעילות של 800 אלף שקל בערך. ויש גם פעילות בשכר. לא, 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 לא. והגידול בסך הכל הוא 400 אלף שקל, והאחרים די דומים. אה, לא, יש הירידה בתרומות. סליחה, סליחה, הכנסה מתרומות, אוקיי. יש הירידה בתרומות, באמת, ב-2016. חיפשתי את זה, איך 400 אלף האלה. זה לא היה פה, לא היה ירידה בתרומות. אבל לא, אם אתה מסתכל, כנגד הגידול בפעילות, הגידול במשכורות, זה בתוך העניין, יש גידול של 600. זאת אומרת שזה כן, אם הם מסתכלים, יש פה דווקא חיסכון של כאילו 200, לעומת הגידול, זה יחס ישיר, אבל זה לא... בסך הכל, אתה רואה גם פעולות ההחזקה, די הם משתדלים, גם עושים פעולות טיול, הם השקיעו גם בשנה הזאת, הם השקיעו פה בחוש, במשאבות חדשות, סדר גודל של 300 אלף שקל. אנחנו רואים את זה, אתם לא... אני רואה שגם הפחת פה משפיע 280 אלף שקל. העמותה הזאת ציימה לא ב-300 כאן, בגלל שיש פה את הפחת, 281, אבל בוא נלך לטבלה המרכזת, הם סיימו בסדר גודל של 160 אלף שקל גירעון בשנה הזה, כאשר הניתוח שאני בדקתי, יש פה, הם די היו מאוזנים בדוח ביצוע של דצמבר, יש פה, אם תסתכלו פה ברכוש, לכיסו את צורת פרט, אז יש פה מצד אחד, יש פה איזה סדר גודל של 120 אלף שקל, לא היה להם מימון לרכוש שהם השקיעו, הם השקיעו שם, והיה להם פרויקט גדול של איזה, שהוא ממשיך עכשיו גם, מול ביטוח לאומי, שהיה צריך גם את החלק שלהם להשתתף, ולא היה להם מקור אחר להם, לצורך העניין, הם קיבלו איזה, יקבלו סדר גודל של 900 אלף שקל מביטוח לאומי, על חניות ועל משאבות ועל ציודים, וחלקם פה זה סדר גודל של 120 אלף שקל במימון של הפרויקט הזה, שלא היה להם מקור, ולכן הוא השפיע פה על התוצאה קצת, חוץ מזה היה גם הגדלה בהפרשות לחופשה פה של איזה 40 אלף שקל. אז אם אתם מסתכלים, מ-204, גירעון, העודף המצטבר שהיה להם בשנה שעברה, הם ירדו ל-46, אז זה סדרי הגודל של ה-160 אלף שקל שאני מדבר עליו של גירעון בשנה השוטפת, ואמרתי שחלקו הגדול הוא מהרכוש... אומרת את הצופי של השנה, בשנה לאחר מכן זה יהיה כאלה... אני ארציף פה שני דברים, אני רגע טיפה למעלה, פה? בעמוד הזה או בעמוד הבא? לא, לא, פה. אנחנו התחלנו את 2015 עם שתי יתרות. יש קרן שהיא שמורה עוד משנים קודמות. 550. 550, שהיא בעצם כל השנים נמנה את הגירעון. בשנה שעברה, לא רק שלא השתמשנו בקרן, היו תרומות של אותה שנה. ראינו, 580. ולכן גם סיימנו בעודף של 204,000 שח. למעשה מה שעשינו השנה, השקיעו ב... כתוצאה מהפעולות שהיו, שחקנו את העודף הזה, עדיין לא נגענו בקרן. זאת אומרת, אותה קרן של ה-550, נשארה 550, ולא אומרת לנוח על דרי דפנה. אבל כאנגרון שלכם, תראו, אסטרטגי, אנחנו קיבלנו לעשות עד 2010. 300 אלף דולר בשנה. והמשימה הייתה להגיע לאיזון בשוטף בלי זה. ואני חושב שבסך הכל התהליך שנעשה בשנתיים אחרי, כזה שאנחנו נמצאים שם. התייעלות ועשות פחות טוב נמצאים, מה שמאפשר לשמור על הקרן בלי סוג של רזרבה, בשנה, שנתיים,
כך שבניגוד נגיד לעמיתות אחרות, שם אנחנו צריכים להיות רשת הביטחון המיידית, אז פה אנחנו יודעים שיש איזה שהוא. ולא נשכח שפה מדובר באמת בספק שירותים למדרגה הראשונה הייחודית בין כמור שלא עולה לנו כסף. משימה שלנו, מנהל את זה נכון, אותה עירונית ברצנץ, עד שלנו, מנהל את זה נכון, כך שגם בהמשך ככל אפשר לא ללכת. אז אין מקדם לפחות נקודה או שתיים שחייבת טיפול גם השנה על מנת למצוא את הספורט. כאילו הוא לא יודע. חוסן לא יודע. חוסן לא יודע. חוסן לא משפיע על העודף הגירעון, אנחנו נעלים אותו כקרן בצד. יש שם המנהל את חוסן, אבל החוסן המיניסטריאלית או הפרוצדורלית, אז למה אתה לא מכניס את היתרה שיש לך במותת הספורט לקרן גם? עד המותת הספורט יכולה להחליט שמכניסה את העמותה לקרן. ואיך אתה עושה את זה כשסכומים בסכום הספורט? יש 100-200 אם אתה לא מתעסק עם זה, זה פשוט פעולה... עד שתפתח את הקרן זה ייגמר. לא, לא, הבנתי, סע. פה זה התחיל עם סכומים הרבה יותר גדולים, אז זה היה טוב. מזל שאתה רק מניח את זה, כי אם היינו צריכים לדון בזה, היינו יוצאים פה עוד שלושה ימים. מה, שימו רק שאלה, אבל בזה אני... אתה מניח לנו. מה היתרה בחוסן? מטיח. היתרה של חוסן שנמצא שם. מטיח. אני לא שואל, אני שואל אותו, צ'וקי. אני יודע שאתה לא תגיד לי, אני רוצה לשלוט. הנה, הנה, אתה מוכיח. אגב, עד שהוא מוצא את התשובה לגבי העניין הזה, אולי שמעתם, הנושא של החוסן הוא אחד הנושאים שאנחנו מתנגחים גם במשרד הבריאות וגם בהשתלות בעצם. עכשיו הכללי עוצר בעצם גם את הכספים וגם את ההתקשרות עם הקואליציה לטראומה. אנחנו נכנסים לטראומה מעניין הזה, דבר טוב שעוצרים אותו, אנחנו דורשים א' לתת כל הכספים וב' להמשיך להתקשרות, ואם רוצים לעשות מכרז חדש, אנחנו לא רואים מי בישראל מסוגל להחליף אותם, אבל נגיד שאפשרי, אז לאט לאט, שבועי, בלי להרוס את מה שטוב, הולך טוב. טוב, אתה יכול לשמר משהו טוב? מה? הגזמת, אתה רוצה לשמר משהו טוב? עמותה האחרונה זה עמותת התיירות, שהיא משותפת לחמש רשויות. היא מבצעת בעצם את הפרויקטים של דרום הדור ועוד שלושה פסטיבלים שהיו. אני הולך פה ישר לעודף גירעון. יש פה בשנה השוטפת, יש גירעון של 107,000 שקל, שהוא מתווסף לגירעון של שנה קודמת של כ-100,000 שקל, סך הכל 207,000 שח. מצטבר. מצטבר. מה המחזור שלהם? המחזור שלהם בשנה הקודמת היה 3,400,000. שנה לפני כן היה 7,000,000. זה היה שנה שבצוק, 2015 הייתה שנה שבצוק איתן היה פה כספים מיוחדים ששפרו לפה לטובת ההופעה של מדבר שלום ארצי. אז ארבע הופעות, היה פה... אבל פה אני רוצה להגיד ככה, בניגוד לסיפור הארנון ששנה כבר בשני אחוז, אז מצד אחד, יש לנו עוד ארבעה שותפים שחלקם שותפים חזקים ומצוינים, אבל נגד את החלפת ההנהלה, המנהל הקודם היה פרחח רציני שלקח על עצמו הרבה וטס מהר ונמוך, עם הרבה התחייבויות, הרבה ביטחון עצמי, ואיכשהו ג'ינגלר את העניין הזה, אלא שכבר כשהוא יצא באוגוסט, הוא הגיע לנו שמשיך פתק שיש בעיה. ולבנת שנכנסה היא על הכיף המצוינת, ליאורה, היא לא חייבת לקחת מסוגים כאלו של אחריות, יש שם שני סוגים של בעיות, אחד זה הגירעון המצבר שצריך לשים לב אליו, והדבר השני זה פער תזרימי קבוע, שם מזה שהמדינה משלמת באיחור גדול, אז גם משימון, גם המסברית של אשכול, תמיד צריכים להיות נגיבים ולתת יותר וכו'. יש לנו בעוד שבועיים, אמרנו, זה לא עבר עדיין דיון הרעלה, דיון עם ראשי הרשויות, שבוע, שבועיים, ושם אני צריך לקבל החלטות, מה אנחנו עושים עם העמותה. אני לא יכול להבטיח שלא נחזור חזרה,
יש מודל שלו, נכון, אבל יש פה, הייתי אומר, אנחנו משתתפים ב-100,000 שקל על ה-500,000, לא סוגר את כל התקורה הקבועה. אנחנו מצפים מהצוות המאוד הזה, מאוד דיאטטי וטוב הזה, שתי בנות שעובדות ועוד שיווק, שידאגו שהפסטיבלים יגמרו באיזון. כלומר, לא לעשות פעילות אם אין כסף, במילים פשוטות. אבל אפילו ציפינו שמגזרו את חלק מהתקורות ממשהו, וזה כנראה לא כך פשוט, אז נצטרך לקבל החלטות. אין מצב לקחת משהו מהנהנים העיקריים, הרי בסוף אתה מסתכל פה, המועצה כמועצה לא נהנית מדרום אדום, מבחינה כספית, אבל יש הרבה אחרים שכן נהנים מבחינה כספית. השאלה אם אין מקום... לא, אתה נראה מזמין, אני רוצה... לוקחים, לא, יש... אני יודע מה, כל מי שמתעסק באוכל, כל מי שמתעסק ב... יש פה הכנסה של 61,000... איך? יש משהו... יש בחבר של התיירנים, יש להם אפילו... בישיבה האחרונה של ועדת הביקורת שהייתה אתמול, בגלל המצב, אני התיארתי להם, יש להם גם בעיית תזרים וגם כל מה שאלון אמר. התיירנים משלמים, הם הולכים להעלות את דמי חבר התיירנים, ההכנסה בתיירנים היא 61,000 שקל בשנה. לכולם או רק למועצה שלנו? לא, לא, כל התיירנים. לא, זה מדובר על 1,000 שקל בשנה, לא... תראה! אתה יודע, זה התיירנים, זה אחד, זה חדר, שני חדרים וכן הלאה, בשבילהם כל 1,000 שקל זה משמעותי. הפחד שעלה פה, לפחות אני אומר לך, שאם נעלה, יעלו את זה יותר מדי, שחלק יעזבו. אז אני חושב שזה פה, הנושא הזה של התיירות ודרום אדום, פרויקט מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, שם את האזורים שלנו על המפה, יש לזה השלכות, מעבר לביקור של האנשים, צריכים ממש לדאוג שהפרויקט הזה ימשיך ויתקצל. כן. אני רק רוצה להביא לידיעתכם, להזכיר שהשותפות הזאת, שהיא לא תהיה כמו מעברים. זאת אומרת, להיווצר מצב שהשותפים, פתאום זה ייפול עלינו, ואין לו ישלם, ואין לו ידחו, ואין לו מה הביטחונות? אז אני זוכר את הסיפורים שהיו רק ששילמו, אני מדבר אז. אתה יודע פעם על מה אני מדבר. השאלה היא, מה למדנו, אם למדנו את הלקח מאז ועד היום, והיום זה קצת אחרת. זה מה שאני רוצה לשמוע. הביטחונות. שלוש, אתה שותפות. לא מכירו. תיירות שותפות. שותפות עם המועצות האזוריות. החשיבות שאחר כך היא קיימת, ועדיין השינויים הפרסונליים בשתי האורות האדומים, כן? גם התקציבים, הפער התקציבי וגם התזרימי, אנחנו יושבים על זה בדיוק, וזה ממש לא להתעלם, ואני הייתי שמח לעדכן בכל מקרה את המליאה, איפה אנחנו עומדים, אף אחד מאיתנו אין לו עניין לחזור למליאה לבקש עוד 30,000 שקל, יכול להיות שנצטרך, יכול להיות שלא, נראה מה. מה שאתה, על פי התשובה שלך, אתה גם מצטרף בעצם למה שאני אומר, שיכול להיות שיהיה, יכול להיות שלא יהיה. אני שאלתי שאלה אחרת. מה הביטחונות שיש לנו כמועצה? אבל הם משלמים, אין לך בעיה. לא, אוקיי, מה הסכם? תקשיב, זה עמותה עירונית, נכון? זאת עמותה עירונית, ומשרד הפנים, מדינת ישראל, רואה בכל אחד מהרשויות, שותפה, אחד חלקי, כך וכך, מהסיפור. זה... אני היום בקטע של הצעות טיול, מעבר למזגן, לקנות שם שעון כזה גדול, דיגיטלי, עם באזר, בקטע של... אני סיימתי. בואו, תראה איתו. שעון אחד סוכן. אתה מבין מהר שאני רומז פעמיים, כן. תודה רבה. שיעור לימודי חוץ. שיעור לימודי חוץ. תודה רבה. הנה הוא ראשם. הנה הוא ראשם. אין פה שמש, אין פה שמיים, אתה לא יכול לדעת כמה זמן עובר.
אלון, תגיד להם שאנחנו מקבלים שכר על האנשים, אז אין בעיה. אתה לא קראת בעיתונים קודם כל פה הוא קרא ברדיו נתחיל בשורה התחתונה של הנושא הבא בעצם מציע למליאה להסמיך את מועצת החינוך לקבל למה אנחנו בעצם, תיאורטי תכנון להביא את זה ישר למועצת החינוך, ולמה בעצם אנחנו מביאים את זה למליאה? כי המליאה קיבלה החלטה על מדיניות. עכשיו אני חוזר אחורה, אנחנו לפני מספר שנים, היה פה דיון שאלון הגדיר אותו כקונסטיטוציוני, כראוי לבגץ, בערך, שהיינו בתקופת המצוקה. בגץ בהרכב של שבעה שופטים. בעצם הדיון היה האם לאפשר לתלמידים, להורים שמבקשים לרשום את התלמידים שלהם בבית ספר מחוץ לשער הנגב, לאפשר את זה, וקיבלנו זו החלטה שלו. החלטה קשה, מורכבת, אבל זאת החלטה שקיבלנו. לכן יש החלטה מקדמית של המליאה. עכשיו, בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה היום, כשאלון קודם תיאר את הסיטואציה, יש פנייה כרגע של בודדים מאוד להצטרף לבית ספר מסוים, שקוראים לבית ספר מרחב, במועצה אזורית מרחבים, כרגע ידוע על שתי פניות כאלה, וכיוון שזו בקשה עקרונית, ההצעה הייתה שאם כבר יש לנו היום את מועצת החינוך, להעביר את זה למועצת החינוך. רוצים לאשר את זה כאן? אני רוצה לחדד את העניין. מה זה אומר מבחינה תקציבית? אני תומך, אני רוצה להגיד רק את ה... תומך במה? תומך בהצעה שמובאת, להעביר את הנושא לדיון בפורום החינוכי, או קובע המדיניות החינוכית. אני זוכר את עצמי פה במקום הזה, אומר, בהרבה פאתוס, אבל זה אמיתי, שאנחנו לא מקבל, אנחנו לא יוצרים ליברליזם, מדיניות ליברלית בתחום הרישום, כשיורים עליהם. לא בגלל שיורים עליהם. אגב, גם אמרנו שאנחנו לא נשכב על הגדר ולא נגיד לאמיר החיים, לא לאשר למישהו שרוצה חריג, וגם היו פניות כאלה שמענו. אנחנו כקהילה, לא, בנסיבות ההן. אני זוכר שגם אמרתי, שאני מאוד אשמח להיות בסיטואציה אחרת, שבו נקיים דיון פתוח, משוחרר מלחצים, ותאמין או לא, זה בדיוק המציאות שלנו. זאת המציאות שלנו. אני חושב שצריך לקיים את הדיון הזה בלי קשר לצפיפות, ועם קשר לצפיפות. אגב, אפשר לקבוע מדיניות של נושמת, אפשר לשנות את המדיניות מפעם לפעם, עושות את זה רשויות כל הזמן. אנחנו לא רגילים לזה, אנחנו עושים איזו מין סיטואציה שלנו רק רוצים לבוא, אנחנו לא... אז הנה יש דיון. השאלה, טוב. ולגבי הצד הכספי, המשמעות הכספית. הדבר היחיד הוא שישאר בשאלה לגבי הסעות, דברים מהסוג הזה, ובדרך כלל מקובה של רשויות שמאפשרות, זה בא עם החלטה שהן לא מממנות את ההסעה. שמה? שהן לא מממנות את ההסעה. לא מממנות? לא מממנות, זה בדרך כלל ההחלטה. השאלה היא, לא, זה מה שבדיוק, על זה אני רוצה להתעכב, ברשותכם. מאחר. כל זמן שאתה לא החלטת שאין החלטה, אז אני יכול להבין. אתה אומר, אתה רוצה להגיד את הילד שלך, מה יש לך? לא, זה לא דיון, זאת ההצעה, להזמין לדיון. אז אני חוזר עוד פעם מה שאומר, אז אתה מיול. לא, איפה? בדיוק, הוא נוציא סמכות ל... מה שכן, השאלה אם בעקבות למשל אתמול בערב, זה חלק מפגיעת המדיניות, כלומר, אנשים שלא גורים פה באזור ומתעתדים לבוא לגור פה, זה חלק מקביעת מדיניות, לטעמי כן, אבל שלא נגיע לאיזושהי מחלוקת בסיפור הזה. זה לא, זה דבר אחר, אבל אפשר מזדמנות שאתה שואל לתת אולי תשובה, שאני נותן תשובה. אתם מדברים בקודים, אחי. שנייה, חבר'ה, יש פה שני דברים שאומרים, אחד זה תושב, אנחנו לא אחראים על אזור הרישום של מי שגר בסדרות. אנחנו יכולים לקבל באישור של סדרות, של אמיר החיים נקבל אלינו. אבל, אבל לא, אתה מוסיף לי מילים. אני, הכוונה שלי... לא, התכוונת. התכוונתי למהות, ללא אישור של סדרות. לא, אנחנו לא יכולים, אני חושב, גם אותך הבנתי. לא הבנו מה קורה פה. לא, אתה יכול לומר שהמועצה תדון, מועצת החינוך תדון, גם בעמדה שלנו העקרונית של קבלת איזה אנשים מקבלים אלינו. זה שאלה נוספת. אבל לזה יש חוקי מדינה, לא? אתה לא יכול... יש אצלנו משפחות שאמורות לבוא. תבוא עם הנתונים. יוסי, אתה מבקש להעיר למועצת החינוך בתחום חינוך,
כל פעם צריך להתייחס להיבטים הכספיים, והם בעיקר שניים. אחד זה הסעות, זה כדי מאוד. זה אמר במשפט אחד את המדיניות, חד משמעי. אין הסעות. לא חושב. להבטיח את העניין, לבדור גם שלא תמיד את הפארקה. הנושא השני שמקובל, זה אולי פחות קריטי, אבל זה הנושא של אגרת חינוך, שיש רשויות שמאשרות, אומרות, אבל ההורה תתנצל באחד. אבל יש החלטה, זה גם מי שעובר משלמים לו. במליאה פה. אגרת חינוך, אגרת חינוך, אתם משלמים מה ש... מי שבאזור רישום שלנו, כמו יחיד, זה סיפור אחד. מי שלא באזור... אתה צודק, תגיד את זה. מי שבאזור רישום גם מהסעות, יותר מדי, אבל... אני לא סתם אומר, אני יודע למה. אנחנו מאשרים וזה עובר. אני עובר את זה כל שנה איתך. תודה. תבחינו. אני מזכיר. העבר, אז דווקא פה, פה אתה לא מכוון. זה לא תבחינים, זה טעות. זה אישור של התמיכות של אישור. אוקיי. תבחינים זה יהיה לקראת ספטמבר. אז מה? כי אתה תהיה. התקציב פה היה בגלל שעשינו באותה ישיבה כבר, כשהרמה הייתה, עשינו כבר, ערכנו גם את התבחינים. אישור תמיכות 2017. אישור תמיכות זה לא תבחינים. אני עד הרגע חשבתי שהוא פה כדי לראות שהמזגן לא עובד, ואז הוא אלה. הוא בא לי משליות אלה עכשיו. אוקיי. הוא חייב שמח מוי עולה. בשנה הגישו תמיכות רק שלוש עמותות. המרכז למחקר ויישום חקלאי מונפוק בכל שנה. סורוקה ועמותה למען הקשיש. סורוקה לצערנו הרב הגישו באיחור של חודש וחצי מהתאריך האחרון, ולכן החוק לא יכולנו לדון בהם אפילו, והתייחסנו. שנה שנייה? כל שנה שנייה, כל חוק? לא, לפני שנתיים הם... כל שנה שנייה הם מחליט. יש להם איזה פאנג... פעם שברה זה היה, היהוד היה... או לא הגישו... היהוד היה... לא, אתה מסתכל, הם בנו שם אגף אונקולוגי ענק, הם צריכים כסף. אז זהו, אז הייתה גם... גם ועדת מקצועית וגם ועדת משנה דנו, וההמלצה שלנו זה למונפו לתת 5,000 שקלים, והתמיכה הקבועה שבמרכז למען הקשיש, עמותה למען הקשיש, שבה הוספנו כמה הערות חשובות מכל מיני דברים ששמענו שבמועצות אחרות, שהוספנו גם המועצה משתתפת בלי קשר לתמיכה שמופיעה פה, במאצ'ינגים שמגיעים ממשרד הרווחה, אנחנו כצינור, אז אנחנו משתתפים בזה, וגם אנחנו משתתפים בביטוחים וגובים מהם חזרה. מצ'ינגים למי? מצ'ינגים לתקציבים משרד הרווחה. המצ'ינג למי הולך? עמותה למען, אם משרד הרווחה עכשיו נתן... בעמותות האלה אתה מדבר? לעמותה הזאת? נדבר על עמותה למען הקשיש. הבנתי. למרות שהכסף הוא לא מדבר שלנו, בא מבחוץ. אני אגיד במשפט אחד, זה משהו שהוא בעצם תקציבי, הוא לא עניין של תמיכות, אבל זה עקבות ביקורת שהייתה באחת הרשויות, שמבקר הפך את זה לליקוי, והליקוי התגלגל לחיוב דיסי, בלי שום היגיון, אז אנחנו גם מציינים בוועדת תמיכות שאנחנו עושים גם את הדבר הזה, כדי שלא יבוא מישהו ו... כמה בקשה, כמה תקשור הבאים? התמיכה שלהם מבוקשת בסכום ההפרש בין הסכום 564,000 בין הסכום שבו חייבת המועצה, כמו כל שנה. תגיד רגע, אבל ה-5,000 שקל זה כל שנה זה 5,000 שקל? זה הבקשה שלהם? זה ה... של מולכו? כן, זה הבקשה שלהם. אפשר להגיד פה הרבה פרומו שאנחנו נביא לקראת שנה באחר נביא איזשהו שינוי. אני אציג את זה פה לפה כדי לאפשר לפחות לעוד ערוץ. ברשותכם, אני כבר העליתי את זה מספר פעמים לגבי עמותות דת בבית הכנסת, למשל צעיר ביישוב, ועד כה לא חכה, גם דיברתי פה בעיני, אתה זוכרת אז, שאז אלון אומר, תשמע, אתה שווה עם עוד את... אולי פעם הבאה, עוד פעם הבאה, מתי יהיה אפשר... אנחנו עוזרים למולכו, שמולכו, אני לא יודע מה. אבל פה, עמותה שנמצאת פה ביישוב. אבל הם הגישו? לא נתת אפשרות להגיש. מה דבר? כי אמרו לדעת אין. הם לא עונים בקריטריונים? כי אמרו לדעת אין, אני לא יודע, אני שואל. מה קורה עם זה? מתי אפשר לקטוע את זה סוף סוף? קודם כל, הקריטריונים בשנה הבאה באים כל בדרך כלל בדיוק. בדיוק.
באזור אוגוסט-ספטמבר. אז זה המקום, זה המקום לקבוע את הקריטריונים, לא. קריטריונים, אם אתה אומר שהם לא מתאימים לקריטריונים... לא אמרתי, אני אמרתי שלא מתאים. אני אמרתי שאמרתם לי שעכשיו, כרגע אנחנו לא פותחים את זה לעצמם. אוקיי, אז אני שואל... כל עמותה שעומדת בקריטריונים, רשאית להגיד שאנחנו מפרסמים את זה. הוא רוצה לשנות את הקריטריונים, כדי שגם עמותות דעת... אני שואל, האם אני אומר? האם... לא, לא. זה חסימה. אני אומר, אחד, האם צריך לבדוק האם העמותה שאתה מדבר עליה מתאימה לקריטריונים הנכונים. ובאמת, אם צריך לשנות את הקריטריונים, צריך להגיש הצעה. לשינוי קריטריונים, לראות אם זה עומד בסטנדרטים, בדרישות. אני חושב ששינוי צריך לבוא ביוזמה של המועצה, כי יש לך בתושבים שלך עמותות כאלו. זה אתה לא צריך שהעמותה שם תבוא תבקש לך לשנות בשבילה. אלא לא, יש לך בתושבים שלך גם סוג כזה של העמותה של זה. מה זה כזה? מה זה סוג כזה? פלמחניקים? מה זה סוג כזה? פלמחניקים כבר יצאו מה... לא נכון. לא, אתה מבין, אתה אומר סוג כזה. אתה מתגרד לסוג אחד, יכול מישהו אחר להתגרד לסוג שני, אבל... אבל אתה אומר, ביוני אוגוסט משנים את הקריטריונים. רגע, מה אתה משנה? זה נכון, זה בין כלל בדעת. תשמע, בואו תשב איתי בלבד. בדיוק. אז נבין מה אתה אומר. כי אמרתם... צריך לקייץ עם רב, מה? מה לא לך? אתה יודע שהבסיס של הכל זה ניהול תקין ו... מגורים ברור. כן, ברור, ברור, אני מדבר על כל, עמותה מסודרת, ברור. אני מדבר על עמותה מסודרת. כן, בדיוק, לא חושב. למה לי? שר הפנים זה דרך, אין בבית המוח. בינתיים. אתה מוקלט. נחזר. אחד מהשיקולים שלנו היה למנוע לחצים חיצוניים. שלא צריך להרחיב עליהם יותר מדי את הדיבור, כי ברגע שהקריטריון קיים, נכון. אז אמרתי, בוא נמצא סידו. זה התושבים שלך. זה מה שאני אומר. מה זאת אומרת? בוא נמצא סידו. לא הבנתי. יוסי, לא רק זה אתה לא הבנת. אני, אתה מוקלט. אני, דווקא שאני מוקלט. נשלחות לחוד. בוא נתלבות, סדרתי את הכל. נשלחות? בוא נראה לכם מצגת מהנסיעה שלנו בגרמניה. מה, נסעת? תראו, קודם כל רובכם מכירים את הנפשות הפועלות ותשמחו לראות פה פרצופים מוכרים. היום אתה משקפה עם העגולות שלי, הבאת אותם? אמרת לשבת עם הבית ספר. אוקיי. הנה, אנחנו, המטרות שלנו, יש שלוש מטרות למשלחת הזאת. אחד, סגרנו את נושא החירום, שליגה אותנו במשך 4 שנים בערך. שתיים, בחנו את הנושא החדש שחשבנו שהוא הנושא המתאים ללמידה המשותפת. שזה הקשישים, וכמובן הכתיב את הרכב המשלחת. ושלוש, היה, ואנחנו נדבר על זה מילה, הייתה הזמנה פורמלית של הלון להופיע בפני הפרלמנט, בפני מילת המועצה, ואלה היו שלושת המטרות של המשלחת. אגב, סליחה, כמה שם בפרלמנט הזה? 92. כן. זה המשלגות כאלה. זה הרכב המשלחת ש... אני באתי, אני אתם, באתי את המעטפת הכללית, ושולי את דבר של המתחת, ופה ראיתם יכולים לראות את חיה, תמי וציפי, שהן באות יחדיו, וחנה שיושבת על שני הקוברים, גם סיכום החירום וגם גם של הקשישים, והנוען, בתחום החירום בעצם עשינו, היינו כמה מפגשים וכמה כנסים שסיכמנו את הנושא, בעצם זה היה השלמה לסיכום שעשינו פה עם הציבור בשער הנגב, זה מדבר במושם, לפני קהל של כמה עשרות אנשים, אנחנו מורות את תמות יושב לבד לעבור הראשונה, ופה סקרנו בעצם את מה שעשינו, ואת בהחלט היה אירוע מכובד וראוי, אחר כך אלון וליזי הצטרפו אלינו, ויחד חנכנו את מרכז את הבניין הראשי המשונה הזה, שהוא מרכז חירום משותף של העיר והמועצה האזורית, ביחד.
אז זה לא איפה שהיינו לנו פעם שם. לא, זה חדש לגמרי. הכנסת אותי באש. הם בעצם העבירו לשם את כל הניהול החירום, מרשים ביותר, והיה שם טקס מפואר, עם תזמורת, וכן הלאה. אחר כך התחלנו את הלמידה על הקשישים, כשהמטרה הייתה לנסות להרגיש האם יש פה בשר טוב לשיתוף פעולה. עשינו סיורים, עשינו ישיבות, דנו עם אנשי המקצוע שלהם, הכרנו את הנפשות הפועלות, הסתובבנו בחברות, בבתי אבות, בכל מיני מקומות כאלה, שוחחנו. אני לא אלאה אתכם, אבל עיקרי הלמידה הייתה שאנחנו מגלים שמצד אחד יש בסיס משותף, ומצד שני יש שונות, וכל זה הוביל אותנו בעצם לתחושה שהנושא אותו. וגם אם חששנו קצת שקשישים אולי יכול להיות נושא קצת... דמנטי. אז דווקא התברר שהנושא מעורר הרבה אנרגיות בכל הצדדים, וכל שני הצדדים יתנו נלהבים ועם תחושה שיש מה ללמוד. כמו שאתם תראו, יהיה בעוד חצי שנה בערך משלחת שלהם, שם נוכל לסגור את הנושא הפרטי. והאלמנט השלישי הוא הנאום של אלון. שהיה נאום עם לא מעט אלמנטים אישיים. קמו למחוא כפיים, אני רואה. כן, כן, קמו למחוא כפיים, והם אמרו שזה דבר נדיר. אני רוצה להגיד לפחות בעיניים של משה קרסו ושל שנאודיגל, שזה היה בנתן הצלחה גדולה. הצלחה גדולה. על איזה נימים פרטת, לא? אדן? כן. אני אגיד לך, אחד החבר'ה מהערים, אחד הערים שיוצאים עכשיו קשר עם בבית הספר שלנו, הוא בעלי בעצמו רוצה ליזום, הוא כתב לנו, הוא אמר לאנשים שלו, שהוא, ההורים שלו היו בעד קשר ישראל, עושים שם, והוא מרד בהם, בעקבות ביקור שלו אצלנו פה, הוא למד להכיר את מה זה ישראל, שם הנגב, והוא נהפך למין אוהד ה... הקשר עם ישראל, מני כיפה, הוא אומר, הוא אמר לאנשים שלו, בגרמני, או לנו בעצם, להם, להם, אני לא הייתי, אבל אתה נוסח של הדברים, הייתם יכולים למצוא כמה, ולסנות, מין כמו אבנגליסטים כאלה, עם הנוצרים, אבל עם העומס של המאה הקודם. אבל האמת היא שהתחום הזה לא נוכח, לא... לא עסוקים, כי כמה שעודד יקפיד עם הסגן של שנאודיגל זה למצוא נושאים, שני הנושאים הם נושאים שלרשות, בעיקר אצלם, כי אצלנו אנחנו נותנים לנו הרבה מאוד אחריות להם, אחריות היא מבוזרת מאוד, היא הערים שלהם. טוב, זה נושא אחד, אוקיי, זה נושא אחד, זה נכון? זה נכון, זה... יותר. שרן, ועיבטנו קדימה ביחד. והתוכנית להמשך, אולי מה שחשוב, מעבר לכל מיני משלחות, זה שמתוכננת משלחת פורמלית גדולה שלהם, שוב, כבר אחת לשנתיים, שנאודיגל מגיע עם איזה 15 חבר'ה שלו, ועושה להם תצוגת תכלית, אז זה מיועד לאפריל הבא. ואומר שבעקבות ההתפתחויות, גם בעקבות המשלחת שלנו, והמשלחת שלנו נפרד, יש מאבק איתנים, אבל להגיע להשתתף במשלחת הזאת, הוא מקצה לכל מפלגה את מספר המקומות לפי גודלה היחסי, ויש שם, הוא אומר שיש שם לחצים קשים, כולל אלה שכבר היו במשלחת הקודם, אתה רוצה לחזור פעם שנייה, ואנחנו... אנחנו נצא לה. תגיד, באיזה גיל שם אני רוצה לפנסיה? למה? כן, בגלל הנושא, כן. 32? לא, שמה, אני יודע, יש שמה... תגיד איזה מילה... גם יותר נמוך וגם עובדים פחות, הם עובדים... במקרה, כל העולם עובד פחות בישראל. כן, רק הפריון יותר נמוך אצלם. אני משם המשכתי למדריד, לחבר בהנהלת World Oak. הם אנשים, אגב, הקשר שלנו ל-World Oak, אתם מכירים, הם תרבו לבית ספר. חדש שלנו, מעבר לזה, יש פה ושם פרויקטים, לא, יש גם את הפרויקט של הלוויין, שהם שותפים, נכון? נמצאים שם כסף, והפרויקט של הלוויין, שיש שנה הבאה... מה כבודו של חבר הנהלת? אני לא אקטן. לא אתכחס. כן, אבל לא, אבל זה ביקור, אבל זה לא... לא זה מה שאני עושה שם, אני אתקן... שותף לניהול ארגון החינוך היהודי העולמי הגדול ביותר, זה היה איתנו. יפה. אבל חבר גם לדעות יותר בני אדם.
אם הוא אומר שיש פער בין זה שהם אומרים שייתנו כסף לבין זה שהם קיבל כסף. בתור דבר ראשון אנחנו כנראה שולחים את הנציג פה, את אבי דנור, להיות המנכ"ל של הארגון. טוב. מה עוד? מרון ברוכאי. שינו, אם זה אותם הכיוון? אבל עכשיו זאת תהיה כל דיון. זאת תהיה כל את זה. מה כתוב בגדול? אתה צריך להיות שם. אתה בגדול, דווקא שם דבר אותי, אבל היה, לא? לא, אנחנו לא הבאנו את זה בפעם. היה וזה לא... היה בסדר היום ולא הבאנו לדיון. הייתה פנייה של... בעצם מבחינתי זה עבודה והוועד המקומי בפרופייל, שהייתה התחייבות 150 אלף שח להקמת גן הילדים. גן הילדים או מעון יום? מה הפסדתי? גן הילדים. זה חדש. לאור מצב העבודה להכניס את פתח שהמועצה תממן באופן חריג ותחשיב את זה כחלק מההשקעות. על מי מדבר שימו? תבלת האיזון. יש לך על זה, לא? טוב, בקיצור, אין פה... מי מדובר? זאת הבקשה, 150,000 שקל, זאת הבקשה... זה לא מענק, זה לא סטנדרט שנותנים יותר, אלא זה לא מענק איזון. לא מענק איזון. לא מענק איזון, טבלת ה... אני רק אומר, אני בהחלט מציע להתייחס לזה כמשהו. אני מציע לאשר את זה, אבל מציע לאשר את זה כמשהו חריג. למה שימו? אני לא מבין מה. זה כאילו מחוץ לתור. זה מחוץ לתור. זה לא מחוץ לתור. זה מעניין. זה הכי כל ישיבי יכולים. אז מה? במקומות אחרים, אז מה? פעם היה, אתה זוכר פעם איזו שעושים עם גנדל לדבר. מה ששימון אומר, זה לא סטנדרט לנושא. בדיוק. אין לנו את האמצעים. אוקיי, חבר'ה, תקשיבו, תקשיבו את ההסתייגות. תקשיבו את ההסתייגות. תקשיבו את ההסתייגות כדי שלא... לא יספק. פוזיציה פורמלית להעיר לחברי מליאה, אבל אני מבקש שתשימו לב שהדברים... תגיד, זה נכון, זה נורא מעליב. דברים מוקלטים, אחר כך יכולים להיות מתובללים. כשאנשים מדברים, אתם לחשוב שמישהו פעם יקרא את מה שהם אומרים ו... אתה השם, אתה הבדע את זה, לא אנחנו. ו... לכבד את המעמד. זה באופן כללי, לא קשור לנושא הזה, זה הערות שנאמרו. לגבי הנושא הזה, חשב במצב שהתקבע באגודה ובבד ובמוצאי, אני מציע לקבל את זה, אני רק אומר, העניין שאני אומר שזה לא סטנדרטי, כי אין לנו, הרי יש לנו בכל היישובים, אפשר להגיד, אוקיי, נעשה את זה בכל היישובים, אבל פשוט אין לנו את האמצעים כמועצה, זה שמכניסים לטבלת הצדק בסדר, אבל אין לנו את המקורות הספציפיות. זה דורש החלטה מיוחדת. לכן דורש החלטה מיוחדת ומציע לאשר את זה. אחלה. אני כתוב, נשמח, תודה. אתה מרים ידיים או ש... לא. רק אם יש לך דודורן, בשעה הזאת. חשבון מיוחד לניהול תשתיות היישוב הישן ברוכאי. תודה. זה עניין טכני שאנחנו... לפני הפעילות את עצמה הזאת, זה לא אחרי הפעילות. אתה עשיתי לבעילות את הנרחש. השאלה מה אני רוצה, התשובה היא לא. שימון. יש אחרי ברום חי למדיין שומרי החומות של השכונה הקהילתית. בקשר לשכונות קהילתיות יש החלטת מנהל שגם משרד בסיכון מאמת. מה שנקרא סילוק תשתיות ביישוב הישן. במקרה הזה זה דרך משרד השיכון, הפרוצדורה של המנהל מחייבת את המועצה לפתוח חשבון מיוחד מול התב"ר. עכשיו אני לא דיברתי עד הסוף, אבל בהנחה שזאת הפרוצדורה גם של משרד השיכון, אז אני מבקש לאשר פתיחת חשבון מיוחד וחתימת כל המסמכים הנוגעים בדבר. היום זה קיים רק בגיטין בינתיים, עובדים אנחנו כבר בסיום התהליך של השכונה הקודמת,
אצלהם זה נגמר, כלומר זה סוף ההתחלה. אתה מדבר על היישוב הישן, אבל כרגע הולכים לסיים את ההשקעה. זה עניין טכני לגמרי, אבל זה הזדמנות רק לציין. שיקום תשתיות ביישוב הישן מכספי המשתכנים החדשים. 15,000 שקל. 15,000. אוקיי, רק נציין שאתמול קיבלנו הזמנה שנענינו עליה בשקיקה. הגענו בפורום יפה של הגרת המועצה, ותפקיד להיפגש עם 20-22 משפחות, שלושת רבה מהם בברור חי, בשכונה החדשה. חבר'ה שהתקדשו במשך שנתיים, שלוש, די לבד, הגישו לבד, ואנחנו הכרזנו אתמול על חבירה לכוחות עצמאים, אוטונומיים, שכהגדרתם הרגישו כמו פליטים בספינה ללא קברניט. אז אנחנו הכרזנו על עצמנו כקברניטים, בלי כסף אומנם, אבל עם הרבה רצון טוב. ונדאג שהעסק יתקדם. אוקיי, התקשרות עם... אוקיי, ארבע. מי זה? בגדול אנחנו מציעים להתקשר עם הסיף הנדסה, החומר הוא עבר כולל הבדיקות שעשתה הנדסה במייל, עד אני באמת מבקש להחליט שיהיה אותו נציג הנדסה, כדברים האלה. אמנם נהיה היום במחוקק עם תורנות סבא בערב, אבל... זהו סבא. וזה על פי נוהל שקבענו, הנועל הפנימי שקבע שהתקשרות מעבר לסכום אחד דורשת את אישור המדינה. אשר על כן הוא עבר באמת החומר פלוס חוות דעת של רמה לכם, ואני דבר גם את, את האישור שלי, ואני מבקש לאשר את ההתקשרות הזאת. יש את הנועל החדש של היועצים. אחרי שכבר אמרנו שצריך להביא בנועל הישן, נביא היום בהתייחסות לחתימת חוזים של 31 למאי, יומיים לפני זה בערב הגיעה הודעה שמשרד הפנים דחה בשישה חודשים את הנועל, כולל לפי דרישת מרכז השלטון המקומי. אגב, מרכז המועצות האזוריות דרש מזמן, אפילו ניסחנו את ההצעה לתיקונים, אבל לא התייחסו את זה אלינו. מרכז השלטון המקומי עלה על הנושא, וכנראה הוא דחה יותר לאוזן קשבת, והמטרה היא גם להקל בנועל החדש. לדעת כולם היה אמור להיות נועל מאוד בעייתי. אוקיי, יפה. כן, ועדות בחינה. עד פה בעניין הזה זה חלק מהכניסה לעבודה, הכניסה המבורכת בעבודה של קרן רוזן, מנהלת מה שבו אנוש החלטה, שבאמת היה איתה הרבה טובים, הטובים שדיברנו עליהם. אנחנו רוצים לאשר אותה, צריך לאשר אותה, לא צריך לאשר, אנחנו נניח, נרגיע לכם, שהיא יכולה לייצג את המועצה בוועדות מנהלה. טבע הדברים היא תעשה את זה בתפקידים שלא עולים על דרגתה, באמת צריך לאשר דבר כזה? זה בילטין בעבודה שלו? לא צריך לאשר את זה, אבל צריך להודיע למדינה ומי שמאשר את זה. מאשרים, מאשרים, כך אישר מה שבטוח. זה משרד הפנים, צריך לאשר. אישר, אוקיי, אתם שמים. קביעת חובות. המבצע הזה, זה המבצע, נכון, זה מה שהם עושים. כן, בואו, יש לחץ כבד של משרד הפנים, כולל... עבר. שאלה היום אחרי הצהריים, למה עוד לא הייתי שם, אמרתי הערב, אז תודיע לנו מחר מה החלטת. שר הפנים יצא במבצע שאותו מבצע לנושא גביית חובות, שכולל הנחה מקסימלית של 50% למי שמשלם במזומן ופחות למי שפורס, על גביית... 16-17? לא, לא. היה על גביית... חובות עבר, כאשר הוא חייב לעמוד, נדמה לי, ב-15-16. מה שחשוב לי לומר, שבעת את הדברים הבאים. אחד,
אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו מאשרים או לא. אנחנו, אחרי שהתייעצנו ואני בדקתי את הנושא, אני מציע לאשר. בדרך כלל מי שמשר לנו זה מקרים בעייתיים שמילה ועדה והנחות, המילה על אישורם. וזה מבצע שיכול לתת לנו תשובה למרבית המקרים. אם כמובן הם ישנו, יכול להיות שיזרז ויפשט את ההליכים. בית, האם לכלול גם עסקים? התשובה שאנחנו מכירים גם לכלול עסקים, למרות שיש לנו רק 3 או 4 כאלה, אבל שוב. הכי טוב, הכל מטעמי פשוט. היו אליי פניות, ואחרי שגם הייתה שאלה של, או הצעה של חברת הגבייה להכניס את התניות לתוך המקרה, ואחרי שבדקנו את נוסח הפניות, הם יפנו אותנו ליועצים המשפטיים, אחרי שבדקנו את נוסח החוזר, אז אין כל כך שיקול דעת, ועוד אין טעם, ואני גם לא בטוח שזה תואם את החוזר, להוסיף התניות או מבחנים נוספים, לכן אנחנו מציעים לאשר את המבצע של שר הפנים, כפי שהוא, ובתנאים ששר הפנים קבע. זה אותם תנאים פה שאנחנו מכירים אותם, או שיש תנאים... שלחנו אותם. אוקיי. ואינם פורסמו. אוקיי. אז זאת ההצעה, אם אתם בעד, אז אנחנו נגיע מחר בבוקר שהמליאה אישרה. מה זה כל ה... יש פה גם של הסכמים של הנדסה. וכל זה בוטל. בוטל? כן, זה היה... לא בוטל, זה הדברים שאמרנו. לא הפעם. אנחנו לא מביאים כרגע, בגלל שהדחיפות בכך לא קיימת, ועדיף לעשות יותר מסודר ובזמן. כתוצאה מהעיכוב הנוהל. כתוצאה מהעיכוב הנוהל. הבאנו פה דברים ממש בלחץ של זמן, כי לא הולכים לקישור משרד השיכון, שהגיע ממש מימים אלה. נעשה את זה מסודר לפי הטוב. לגבי הדברים, אז קיבלתם אותם, לגבי השיפוץ המבנה לחממת הייטק, אנחנו קיבלנו 450,000 ש"ח נוספים מהמשרד לפיתוח הפריפריה של הנגב. מה זה נוספים? 800 זה שלנו. 800 זה שלנו, בשלב הזה אנחנו מבקשים לאשר את הגדלה, כי גם הצרכים גדלים, אנחנו בהמשך, צריך לדון בהשלכות שיש לנושא על ההסכם איתם. אבל בסך הכל הפרויקט הזה זה פרויקט שהתקדם נכון בשלב הזה הרבה יותר מאשר חשבנו שהתקדם, ואני רואה גם שהתרומה של האזור שלו תהיה משמעותית. הדבר של פיתוח פארק התעשייה בספירים, אז זה פשוט, להזכירכם, זה לא דבר רגיל, זה הצורה שבה אנחנו מנהלים את מעבר הכספים. אנחנו מכניסים פנימה את הכנסות הארנונה, מעבירים ממנו את התשלום לסדרות ושער הנגב, ואת התשלום לאזור התעשייה. בצורה הזאת אנחנו מנהלים את ההתחשבנות של פארק התעשייה הספירים, כך שאם אתם רואים שהוא מצטבר ל-19 מיליון, זה לא שיש בקופה 19 מיליון, זה הכל, אנחנו נותנים פה רק את התקציב, שהוא צופה אגב, אנחנו לא ביצענו את העדכון בשנה הקודמת, הוא צופה גם את 2017, זו פשוט הדרך לנהל את הדברים, אני מקווה שיש היום, אנחנו עושים את זה כל השנים, יהיו שאלות מצד משרד הפנים, אני מקווה שיאפשרו לנו להמשיך לנהל את זה גם הלאה בצורה הזו, היא הפשוט היותר פשוטה. מבנה מרכז תרבות וספורט בקריית החינוך, מיליון שקל, בעצם כספי גם כנגד גליל, המיליון הוא חלק מתוך הכספים שאנחנו מנסים לאגוב לעניין הזה, שכרגע היום אנחנו נדעו, אולי היום או מחר יש דיון במשרד הספורט, מועצת הספורט, על הגדלת התקציב, ואז נדע אם אנחנו נוכל לזה להתקדם. זה
מתחיל לראות אופטימי הכסף שיש בקופה, או שאנחנו עדיין קצרים מדי? אנחנו קצרים, וביקשנו ממשרד התרבות והספורט, ואלון מטפל בזה בעיקר. אם תשמעו אותי מברך את מירי רגב, אז תדעו שיש לזה כל הסיבה שבעולם. גם כבר עכשיו אני יכול לברך אותה ואת אנשיה על רצון מאוד אותנטי, רציני, לעזור לנו בסדרי גודל חבר'ה של מיליונים. אבל הזכרתי שאנחנו מגיע לנו שלושה אולמות ספורט, אבל תיאורטית שלושה אולמות ספורט, כל אולם נגיד 6 מיליון או משהו, חצי מזה היינו צריכים לקבל. אז גם חצי, גם ה6 מיליון הוא כבר לא אקטואלי. בפועל, הם מתקצבים בשישה, והעלות היא 8-9, ואתה מקבל 3. אין לפרגן, אל תהיה כזה. הם מתקצבים, לא, אני לא עושה כרגע בחשבונות, אלא באיפה הם עומדים יחסית לה. אז הם היו אומרים לתת לנו 3 חצאים, כדי לבנות 3 עולמות. אנחנו רוצים לבנות דבר אחד גדול. כי הדבר האחד הגדול, אנחנו צריכים, אם הם ייתנו לנו 11, 12 מיליון שקל, אז נוכל לסגור ולצאת לנו. נכון, הם כנראה מוכנים לתת, כנראה, אולם אחד בלי מאצ'ינג, כלומר 6 ומשהו, ולבקשה שלנו, אם נימל אנחנו מבטרים ולא בונים אולם, אז את אותו דבר, עוד אחד כזה בלי מאצ'ינג תוסיפו, על זה ניטש ברגעים אלו קרב עיקש מול אנשי המקצוע, שלא ממש חושבים שאנחנו צודקים, אבל לכן אמרתי שהנה הגיע הרגע שאני מפרגן באמת לאנשיה, כי יש, אין בזה, פשוט אין היגיון, אנחנו לא נבנה 2-3 אולמות, שמה שאנחנו רוצים. כלומר, אני לא מדבר על השרה מירי רגב, אני מכיר אותה, מרים סיבוני, לא, למדנו בבית ספר בן. אני אקח אותה צנזורית ודוברת, בצהל בזמנו. זהו, אז הם עושים מאמצים, הם הבינו, יש להם נייר מנומק שלי, אגב, גם יש להם אשכול בחוף השלום, גם הם צריכים לתת, ואין לנו תשובה עדיין. אנשי סן דייגו עומדים, די עומדים עם סטוטר, חבר'ה אלו כבר תרמו 2 מיליון דולר ששוכב בקופה 3 שנים. אם לא תהיה ברירה, אני צריך לקבל החלטה. כמה אמור לעלות העולם? 23 מיליון שקל. בסדר גודל. זה לא הולך, עולם פלוס מרכז צעירים, עולם ספורט עם מרכז צעירים. זה המודול הקטן ביותר שהוא לא ממוגן, הוא בלי עולם תרבות. קשיח. אם יש לך תורם ל10 מיליון דולר, נדע מה לעשות שם. איפה זה? לא, אני מנסה איזה, 2 מיליון ועוד מיליון, 2 מיליון דולר. המבנים של אולם הקטן. 8 מיליון, כשקודות 9. בין בית הספר לה. עוד 6.5 מהספורט, שאם יהיו 10, עוד הפייס, אז כמובן. אגב, יכול, הרשת הביטחון, רק אני מנכן, רשת הביטחון, אתה דיברנו על זה, לא מסכים בכלל לדבר על האופציה הזאת, אבל נגיד שאני מגיע לשם, אז אולם ספורט אפשר לגמר. אז הם ייתנו לנו 6.5 מיליון, יש פה כמה כספים שנוכל לעשות. אפשר לעשות בסלומה מהפייס. מהפייס, אז אולם ספורט נוכל לגמר. ואז ניקח 2 מיליון דולר, ו... אי אפשר לבנות חגיגות חוסר. זה השלב המינימלי מתוך השלבים, כאשר מדובר על פרויקט באיכות הזו ובמטרה. אבל מה שאתה אומר, אם לא, אם לא תברא, אני צריך לחשוב כאילו על משהו כזה, אני לא יודע אם זה שרי בכלל. אפשר ב10 מיליונים, רק אולם ספורט, עם הגנה והמדרשת על ידה, אבל אז באמת, הרי התרומה האמריקאית של 2 מיליון הייתה בתנאי שזה לא הולך רק לספורט, אלא למרכז קהילתי. בסדר, אז נכתוב מעל הדלת, מרכז ספורט וצעירים. עשו את זה, בעברות עשו את זה כל הזמן, לא? זה לא בדיוק הולך. זה אמר, אני לא יודע אם זה ברנרד שו, רודי אלן, אלו העקרונות שלי, ואם לא טוב לך, יש עקרונות אחרים. הקמת 2 חדרי טיפולים ממוגנים בתחום קריאת החינוך, הכוונה היא בעצם 2 חדרי טיפולים של השפי, שמופעל על ידי השירות הפסיכולוגי, עכשיו זה דורש מאצ'ינג, המאצ'ינג הזה או שיבוא מהשירות הפסיכולוגי, המבנה הוא מבנה שלנו, כך שאו שהוא יבוא מתרומות,
בהתאם למקור המצ'ינג גם יעודכן... איזה סדר גודל המצ'ינג? בערך דומה. עכשיו פנינו ל-JNF אנגליה, והנושא הזה הוא כרגע בפורקה. בנו, המרכז לשירות פסיכולוגי אמר שהוא ייתן את המצ'ינג, ובינתיים תורנות השפר שלו קצת ירדו, והיום הוא מעסק בעניין הזה. המשרד לביטחון פנים, עיר ללא אלימות, טכנולוגיה או מרכיבי ביטחון, זה לא מעניין, זה החלטה, לא צריך לברך את, אגב, את תמיר עידן, ושי חג'אג', שיש להם כל מיני פורצויות פליליות, דפקו על השולחן של, של, קוראים לדיכטר הזה, הנוכחים. גלעד ארדן. ובקיצור, במסגרת תוכנית עוטף עזה החדשה, אנחנו מקבלים את הסכום הזה, וזה מיועד ליישובים, אנחנו יעדנו את זה ליישובים האחוריים, למרכיבי ביטחון, הגנה. הם כי אנחנו יצאנו. בסדר, כלומר זה דורות רוחמה וברוך חי. כן. בשליש, שליש, שליש, או בקטע של הביטחון? שליש, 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 או ל... הגנה, יש רוחמית שמתשכה שלי, אני לא יודע, אני לא זוכר את המרכיבים. זה מישהו תוכניות, ואני לא יודע בדיוק איך... לא משנה, אבל... לא, לשאלה, באמת, אנחנו מדברים פה על... שליש, שליש, שליש. חץ ביחד עם המשטרה. ומצלמות ועוד כל מיני כאלה. לא, בסדר, השאלה איך זה עובד, על פי דרישה, על פי... שני טברים קטנים, רכש ציוד מתנדבים, 2015,000 שח, וכתיבת קו לחירום 20,000, שזה מאגף לחירום של משרד הפנים, בגלל שזה משרד הפנים, זה מחב לטבר. יש עוד משהו שהוא בדרך, אם נצליח להפיק את המימון תוך יום יומיים, אני אפשר את זה כבר למדינה הזאת, אם לא למדינה הבאה, קיבלנו 45,000 שח, לגרורי כיבוי, אבל זה דורש מאצ'ינג של ממשרד הפנים, זה דורש מאצ'ינג של 45,000 שח, שמנסים להציג אותו מהיחידה להתקבות, שנקרא בשם הקודם ניקה. אם יהיה אישור, תוך יומיים, אז אנחנו נגיד בפרט פרוטוקול, אם לא זה יבוא תקום במילה הבאה, בין אם זה יהיה משרד הביטחון, ובין אם... מה, זה הולך ליישובים? לא, גם אורחי בטוח חסר, ואני לא צריך... מה זה, על מה אתה מדבר? גורי כיבוי. אגב, לפני חודש את השלפה בדורות, ואז גילינו שיש עוד קבעית בעניין. איך זה הולך? כן, מה? הם קנו קבעית. מי? דורות. ראית את הקבעית הזה ישן, שנה לא... לטרנטה, יש לו קבעית עכשיו. הייתה שרפה והם קיבלו את השרפה. די, בלי כל האוה של כפר עזה וזה. זה, שהוציאו מה... אני זכת לו שתי קבעות שלו. שנות ה-50. לא, הוא אומר את זה... 398 כתבים בקרסווי. הוא אומר לגע שבקרסווי יש 5,000. אז למה כבר יש 2? נשאירו רק עוד 4,000. לא, אבל הגירוי כיבוי היה לו... זה באמת שאלה עקרונית. איך החלוקה מתבצעת? אני רואה שכל הילד יכול להיות בכל מקום. לא, יש כל מיני שני חישובים שיש להם. פשוט מה שחסר, משלימי. חסר, וואי, ישנים ביותר. תרשם לך שהכין יהיה להם. ישנים. רגע, אבל אתם קיבלתם גדר. מה? קיבלתם גדר. מתי הסתרות? שלא יגניבו את הגרור כיבוי. מתי הסתרות? חכה, חכה לברזל. יש לך מזל שמחינו ברזל ירד. חבר'ה, תודה רבה.